טוב, ערב טוב, תודה למי שבא. שמי מירון רפופורט, מתנועת ארץ לכולם, שתי מדינות מולדת אחת. יחד, אנחנו נדבר הערב, כותרת שלנו היא גדרות גבוהות עושות שכנים טובים, האומנם. ידברו, אני אנחה, ידברו שקד מורג, מנכ"לית שלום עכשיו, ג'עפר פרח, מנכ"ל מרכז מוסאווה, ודוקטור יעל ברדה, מזכירות של תנועת ארץ לכולם, ופעילה חברתית. אנחנו רצינו לדבר על הנושא הזה, על השאלה של היחס של שמאל והפרדה, כבר לדעתי לפני בערך חודש חשבנו לעשות אירוע כזה, כי אני חושב שזאת אחת השאלות בינינו, בארץ לכולם, זו אחת השאלות המרכזיות, שלדעתי מי שרוצה הסדר, שמאל, לא שמאל, אני כבר, ההגדרות האלה אולי לפעמים קצת שחוקות, וגם המילה שלום אולי קצת שחוקה, אבל אני חושב שמי שרוצה הסדר, ויותר מזה, מי שרוצה פה פיוס אמיתי בין שני העמים, לא יכול לדבוק בינינו בשיח של הפרדה. אנחנו חושבים שזה שיח שיש פה אלמנטים שלא רק לא מקדמים אותנו לקראת הסכם ולקראת פיוס, אלא מרחיקים אותנו, ואנחנו ראינו את זה בהרבה מאוד דוגמאות, ונדבר בהמשך הערב על זה. בינתיים, בעוד אנחנו מכינים את האירוע, מפקדים למען ביטחון ישראל יצאו עם קמפיין מאוד מאוד גדול, שמדבר על להתגרש מהפלסטינים. אני רוצה שאנחנו נתייחס לקמפיין הזה כאן, אבל אני חושב שלפני שאנחנו מתייחסים ספציפית לקמפיין הזה, אני חושב שאנחנו צריכים גם לשים לב לשורש שנמצא בתוך להתגרש, השורש הוא ג' ר' ש', ואני חושב שהוא לא יכול שלא לחזור ל-48, לגירוש, למחשבה על זה שאנחנו היהודים קובעים לבד את עתידנו כאן, והפלסטינים הם לא חלק מהמקום הזה. הדבר המרכזי של הרעיון שלנו, של שתי מדינות מולדת אחת, של ארץ לכולם, הוא רעיון של שותפות, שותפות גם בתוך ישראל וגם שותפות בין שתי המדינות, ישראל ופלסטין. זה הרעיון המרכזי שלנו, אנחנו חושבים שהוא, בלי להבין שיש פה שותפות בין שני עמים, ששני העמים האלה הולכים לחיות כאן יחד בארץ הזאת, שלכולם יש זיקה לכולה, לכל חלקי הארץ הזאת, ושאנחנו נמשיך לחיות כאן יחד, ושלכל עם יש זכות להגדרה עצמית, בלי זה אנחנו לא נוכל להתקדם. אז אנחנו נפתח פה את הסבב, נפתח מג'אפר בר הכי רחוק, אז נבקש ממנו, חיפה יותר רחוקה מירושלים, לא? בת מתל אביב, אוקיי. קודם כל, פשוט להתייחס אולי לכמה דקות לכותרת הזאת. גדרות גבוהות עושות שכנים טובים, זה הפך למין סלוגן כזה. אנחנו מכירים אותו לדעתי מתחילת שנות ה-2000, אולי אפילו לפני זה לדעתי. בעצם סביב אוסלו. מה אתה חושב שאתה שומע את הכותרת הזאת? זה נשמע הגיוני, לא? גדרות גבוהות עושים שכנים טובים. האמת שזה הרבה יותר ותיק ועתיק משנות ה-2000. זה הרעיון של ה-Nation Building, בינוי העם היהודי, בשביל זה היה צריך להסתגר, להקים מקום מסוגר, לסגור אותו מהמזרח התיכון, לרכז את היהודים במקום אחד. לכן הרעיון של ההסתגרות היהודית הזאת, עם גדרות, יצא לנו פעם לטייל עם המשפחה, ועשינו קמפינג בטבריה. והגיעו שני אוטובוסים של מדע, ופתאום התחילו לשים מסביב את
הסרט הזה של מדו, אני מסתכל עליהם ואני אומר, רבק, באים להנות או לבנות, הרעיון הזה נמצא בכל מקום, זה נמצא בקיבוצים, זה נמצא, הרעיון הזה לסגור את העם היהודי בעוד גטו, בתוך המזרח התיכון, וכל הזמן אנחנו מתמודדים עם השאלה של רק של 67, אני חושב שזה הרבה יותר גדול. זה התחיל מהיהודים המזרחיים שצריך לסגור אותם, להרחיק אותם מתרבותם הערבית, להביא אותם, לשים אותם בוואדי סליב, ואחר כך לגרש אותם משם, כי הם הבינו שזה לא בדיוק עובד, וזה לסגור כל קבוצה יהודית שמגיעה לי פה, זה להביא לי פה ולבנות עם ולהתחיל לחדש את השפה, ולהסתגר וכאילו לייצר אויב. ויצירת האויב, אתה צריך אויב מבפנים, אז זה אנחנו הפלסטינים בתוך ישראל, אבל האויב הוא תמיד בתוך המזרח התיכון הזה. בדיוק עכשיו יש את חג החגים בחיפה, ואני מסתכל ככה כתצפיתן, וכתבתי על זה, זה פוסט אתמול, אני מסתכל על זה כתצפיתן, אני ב-20 שנים האחרונות, כל הזמן הימין בא ואומר, מה פתאום חג החגים, נוצרים וזה, אני מסתכל על זה, אני רואה מיליון רוסים, אני רואה שליש מחיפה כמעט רוסים, באים לחפש חזיר בשוק ואדי נסנס, ומחפשים את העץ בשוק ואדי נסנס, ככה בשקט, בשקט, יש משהו שקורה כל הזמן, אני מסתכל ביום שבת האחרון על מה שקורה, אני שם לב שתקעו, אחר כך ראיתי שבאמת הליכודניקים כתבו, הנה הצלחנו להוסיף מגן דוד וחנוכיה ליד העץ. ואז אני מסתכל על אנשים שעומדים שם ומצלמים, ואני רואה שכולם מצטלמים עם העץ, אף אחד לא מעניין אותו, לא המגן דוד ולא החנוכיה שתקעו לנו אותם שם, מחפשים, אני מטייל שם ופוגש מישהי שזיהתה אותי, אומרת לי, איפה הדגל הפלסטיני? אני אחד המעצרים הראשונים שלי בחיים היו הדגל הפלסטיני, שנפנו את הדגל הפלסטיני. אח שלי שילם מחיר של כמעט חצי שנה מעצר על זה שהוא תקע דגל פלסטיני בחיפה. ואי אפשר להגיד שהיהודים פה לא ידעו שגנבו מולדת, גנבו בתים של אנשים, חיו בתוכם, ואמרו, הנה, אנחנו חזרנו אחרי 3,000 שנה. צריך לנפץ את כל השקר הזה מההתחלה, להגיד, רוצים לבנות עם, welcome, אפשר לבנות עם. לא חייבים על חשבונו של עם אחר, יש מספיק מקום לבנות מקום לשני עמים. והדבר הכי משמעותי שקורה פה, וזה כל הכמיהה הזאת, כל המאות, כמעט היה 100,000 יהודים בחיפה, אנחנו מחכים עד שילכו כדי לעשות חגיגות. הכמיהה הזאת להיות חלק מהמזרח התיכון, אבל ההתכחשות למזרח התיכון. זה לא רק לפלסטיניות. זה לערביות של המזרח התיכון, זה לערבית. הדאונגרד של השפה הערבית בחוק הלאום הוא לא משהו שהוא תאונת דרכים, זה הדאונגרד שהיה בשנות ה-50 וה-60 למזרחיים, אל תדברו, אל תשאירו בערבית, זה לעשות דאונגרד, זה לא קרה לרוסים, למהגרים מרוסיה שהגיעו, לא ניסו לעשות להם, נתנו להם טלוויזיה, ערוץ 9, נתנו להם את רדיו רקע, הדאונגרד של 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 הערבית הוא חלק מלהתנתק מהמזרח התיכון, ואני חושב שאחד המסקנות של פרס וחבריו זל, אבל כל החבורה הזאת של השמאל המפאיניקי, אחד המסקנות אחרי רצח רבין זה שהעם היהודי בעצם לא מוכן להיות עם נורמלי, פתוח למזרח התיכון, פתוח למרחב שבו הוא חי. הפתיחות למרחב זה מה שמפחיד חלק גדול מהאידיאולוגים שמחפשים איך לייצר עם, שכל פעם שיש איזה מצוקה פנימית, מאבק פנימי, אז חוזרים עוד פעם, חבר'ה, הנה, אנחנו עוד לא עם, אנחנו צריכים לחזור ולראות איך אנחנו בודקים את זה. אני חושב שהמפעל הציוני הגדול הזה נמצא כל הזמן בחוסר ביטחון, הוא צריך עוד חוק ועוד חוק בשביל למדר את הערבים. אני האמת שלא מפחיד אותי הדאונגרד של השפה הערבית, אני חושב שיהיה פחות שבקניקים שיבינו בכלל מה הערבים מדברים, אני יותר חושב על איך אפשר לשלב את היהודים במזרח התיכון. לסיים את הכיבוש זה חלק ממנו, זה הרבה יותר משמעותי. כשבאו אליי מאוניברסיטת ג'נין, אמרו לי, אנחנו הולכים לבנות אוניברסיטה בג'נין, אנחנו מחפשים סטודנטים מ-48 שיבואו ילמודו אצלי, היינו בשיא האינטיפאדה, בעצם היה אחרי 2000, סגרו את השטחים ואמרו,
לא, הפלסטינים בישראל לא יגיעו אפילו לשווקים של ג'נין. היום יש 5,000 סטודנטים פלסטינים מישראל, ו-5,000 סטודנטים פלסטינים מהשטחים שלומדים ביחד בג'נין. ואף אחד לא מרגיש את זה. אנחנו תורמים לשטחים בהשקעות, בכל מיני שיטות, 2.3 מיליארד דולר בשנה. בבתי מלון, בזה. אז האינטראקציה הטבעית בין הפלסטינים מתחדשת בצורה מאוד טבעית. שאלה איך עושים אינטראקציה שמאפשרת ליהודים להיות חלק מהמזרח התיכון. חלק מההסתגרות הזאת, אז לבנות עוד גדר, לא התחיל בגדירות של זה, התחיל בקיבוצים. ההסתגרות בקיבוצים, במושבים, במי שבנה את המפעל הציוני הזאת, להסתגר בתוך קיבוץ ולהסתגר בתוך מושב, כולנו יורדים על החקיקה החדשה, על כל החקיקה הזאת של לאפשר סגרגציה בדיור. זה מה שקורה בקיבוצים, רק אנחנו לא מדברים עליהם כי הם חברים שלנו בשמאל. אבל אין ערבים חברים בקיבוצים, רק שיהיה ברור. אז השיח שאנחנו צריכים להביא היום מסביב לשולחן, זה איך לאפשר לציבור היהודי להיות חלק מהמזרח התיכון. חלק מזה, המסלול הראשון, ביבי אתמול דיבר על זה שהוא עושה סחר. אנחנו כפלסטינים יודעים שהיה קשרים בין התנועה הציונית לבין מדינות ערב והמשטרים במרחב הערבי עוד לפני 48. אנחנו לא צריכים לראות את המצגת של ביבי משלשום ואתמול. אנחנו יודעים שיש קשר, המפתח לשילוב היהודים במזרח התיכון, זה חיים משותפים עם העם הפלסטיני, זה בניית עתיד משותף, ולהפסיק להסתכל על המרחב המזרח תיכוני כמרחב של ג'ונגל. היחס הזה הוא לא יחס רק של ביבי, הוא יחס שנמצא במרחבים מאוד גדולים של הציבור היהודי, כולל מה שמוגדר היום, לא רוצה להגיד שלום עכשיו כדי שלא זה, כולל חלקים גדולים מהאליטות של השמאל, האשכנזי והציוני, ולא רק איתו, כי גם חלק גדול מה... אני אמרתי את זה כשנעצרתי לחלק מהשוטרים, אתם מוכנים להיות המזרחיים שתשמשו תעלה בידי מי שמדכא אותנו ואותכם, ואני רואה ומשווה לעומת הקהל הרוסי מה קורה איתו, האינטראקציה איתו, אני חושב שהגדירות לא נבנו בשנות ה-2000, הם נבנו הרבה יותר קדימה. לפני ששקד תמשיך, אני רוצה לשאול אותך שאלת פולו קטנה. בכל זאת, דווקא המשפט הזה עלה דווקא שהתחיל תהליך השלום עם הפלסטינים. זאת אומרת, המשפט של אנחנו פה הם שם, הגדרות גבוהות לקחו איזה ציטוט מרוברט פרוסט שקצת עיוותו אותו, לא משנה, אבל הוא התחיל דווקא שם. איך אתה מסביר שזה התחיל דווקא שהתחילו לעשות שלום עם הפלסטינים? זה התחיל ונכשל. הכישלון של אוסלו זה לא היה שלום. אם אנחנו לא נציג חזון של שלום ונמשיך לדבר על הפרדה, אז זה לא שלום. אני חושב שהאתגר המרכזי שלנו כפלסטינים בישראל, אני לא מדבר עכשיו על תנועת השלום היהודית, אנחנו כפלסטינים, הפרדה באוקטובר 2000 הייתה סתירת לחי לאוסלו. זה לא היה אחרי זה, זה היה באוקטובר 2000, כשאנחנו יצאנו לרחובות ואמרנו, ההפרדה הזאת לא עובדת. העובדה שאתה עושה הסכם שלום, אתה אומר לבית לחם, הנוצרי מנצרת לא יכול ללכת, צריך ויזה בשביל שייכנס לבית לחם, והמוסלמי שצריך להיכנס לאקצה, צריך לקבל לאישור, כל הקונספט הזה שם אותנו במצב, כי פלסטינים בישראל שם אותנו במצב, אתם לא חלק מההסדר. כל פעם שדיברתי עם עמי איילון, אמר, הפלסטינים בישראל הם לא חלק. מה זה הם לא חלק? הם חלק מהבעיה, הם חלק מהפתרון, והם חלק מרכזי מהפתרון. ולדעתי, אם אנחנו לא ננפץ את הסיפור הזה של ההפרדה, מאוסלו ומדריד עד מה שמוצע היום, כולל הקמפיין שקיים היום, כולל חלק מה שיש פה, אנשים, זה הרבה יותר, אתה לא שמת לב לעצמך. כל הציבור היהודי בעצם, וגם אנחנו חלק גדול מאיתנו, אמץ לעצמו את השיח הזה, אנחנו לא חלק מהמזרח התיכון, אנחנו מלטה בכלל. אנחנו קפריסין. אנחנו לא, שכנים שלנו לא סוריה, לא ירדן, אנחנו, כשאני עובר באוטו שלי, מחיפה לג'נין, לנבלס, ואני נוסע לירדן, משהו משתנה פה, אצלי,
ברור לי שאנחנו חלק ממרחב יותר גדול. מי שלא עושה את החוויה הזאת, נשאר תקוע בגטו היהודי, כולל הפלסטינים מזרחי ישראל. היום כשהסטודנט שוקל ללמוד בג'נין, ולא רק באוניברסיטת חיפה וטכניון, הוא שוקל ללמוד רפואה בנבלס בשכם, כשבן טייבי סלים חאג' יחיא, פרופסור סלים חאג' יחיא, עוזב את כל מה שיש פה, את כל בתי החולים בישראל, והולך, עובד בבית חולים בשכם, ומקים את היחידה ל, לא רק לצנתורים, ליחידה להשתלות ללב בשכם, הוא כבר לא חי בגטו היהודי. הוא עבר מטייבי, חצי שעה, עבר מטייבי, הוא חוזר לישון בטייבי אם בא לו, הוא יכול לישון בשכם, אבל הוא פסיכולוגית חלק מהמזרח התיכון היותר גדול, עם האתגרים והבעיות המאוד קשות שנמצאות, אבל הוא גם, עובדה שהוא עושה את זה גם כרופא, גם כמטפל, הוא גם חלק מהשינוי שצריך לעשות בכל המזרח התיכון, לא רק בישראל פלסטין. זה הרבה יותר עמוק. כשביבי מסית נגד המזרח התיכון, והוא אומר, תראו מה קורה בסביבה, אנשים לא טמבלים. חושב, מי שחשב באוסלו שאנשים טמבלים, כולנו חגגנו את אוסלו, כולנו חשבנו שזה, אבל אנשים לא טמבלים. ברגע הראשון שאמרו, disengagement from Gaza יביא שלום, לעזוב את עזה תטבע, זה היה חיים רמון וחבריו, כשאמרו את זה, אנשים כן רצו לתת לזה סיכוי, נתנו לזה סיכוי, האמינו שזה נכון, וזה התנפץ, כי אף אחד לא סיפר את האמת. אי אפשר לצאת מעזה ולעזוב אותה ולטבוע כמו שהציעו, שתטבע עזה. עזה לא תטבע. ולכן כל הקונספט הזאת, איך משלבים את היהודים, תשנה את השיח. אני מציע לעצמנו, כפלסטינים, לשנות את השיח. להציע לכם, לא לנו, אנחנו לא צריכים להשתלב אצלכם. אתם צריכים להשתלב עם 500 מיליון ערבים ומיליארד מוסלמים שחיים בסביבה. לא כולם חיים ושמחים, לא כולם חיים בחיים טובים, אבל השילוב הזה, השינוי של כל המזרח התיכון, אני חושב שאין אחד נאיבי בישראל שחושב שאם רע בסוריה, אז אפשר להחזיר את הגולן. הוא אומר לך, תסתכל, הגולן מתמוטט, למה שאני אחזיר את הגולן? זה עוד יותר מסוכן. לכן השיח שלנו צריך להיות שיח אחר, שבא מציע שילוב של היהודים לאט לאט. נצלו את ההזדמנות עכשיו שאפשר להיות עם נורמלי. מה שיש פה זה לא עם נורמלי. שקד, אני יודע שדיברנו קודם, דיברנו לפני בשיחה מקדימה, ואמרת לי, אני לא נציגה של השמאל. אני לא מייצגת, לא, אמרת... לא, אני לא מייצגת את כל השמאל, או משהו כזה, נכון? אז אמרת לי? לא, שיש כל מיני קולות בשמאל. אוקיי. שאלת אותי למה השמאל עושה ככה את המחמה, אז לא בחרו בי לייצג את השמאל בכל זאת. אוקיי, אוקיי. מה שג'אפר, אבל בכל זאת, מה שג'אפר הטיל פה, הוא כן איזושהי אשמה כלפי השמאל, נקרא לו במילים אחרות, הוא קרא לזה השמאל האשכנזי, השמאל הציוני. אני חושב שהוא זה שהוליך את בטח את תהליך אוסלו. הוא זה שהעלה את הסיסמאות האלה, גם של הגדרות וגם של אנחנו פה והם שם. איך את מסתכלת על זה במבט להיום, עכשיו 25 שנה אחר כך? טוב, אז קודם כל באמת לפני 25 שנה הייתי תלמידת בית ספר. אני מבטחת מזה שאת רוב הניתוח של ג'אפר אני שומעת בשקיקה, וזה מרתק בעיניי, וזה פרספקטיבה שחשוב שתיכנס יותר לשיח. אני שם. אני גם חושבת שזה לא התפקיד שלי להכניס אותה לשיח. זאת אומרת, אני ברמה הכי אישית, אם אנחנו בפוליטיקת זהויות, אני לא פלסטינית, אני אפילו לא מזרחית, לא התפקיד שלי לדבר את השיח של מי ש... זאת אומרת, אני חושבת שהשיח הזה חייב להתקיים. לא נגדו בשום צורה. אני כן רואה את המציאות כמו שהיא. היום הייתה אליטה כזאת וכזאת, יש היום אליטה אחרת. יש תפיסות שונות של המצב, והדבר היחיד שנשאר קבוע זה הכיבוש. יש כיבוש, וג'אפר, הניתוח מדהים, אבל עדיין יש כיבוש. ואני מסתכלת על המציאות ואני אומרת, אוקיי, הכל נכון וטוב, ואני רוצה לשלב את העם היהודי במזרח התיכון, לא רוצה לחיות בגטו, לא בחומות, אבל אני גם לא רוצה לכבוש 5 מיליון פלסטינים.
זה משהו שהוא מבחינתי first priority, לקחת את השליטה הישראלית מהאנשים האלה, שהם נטולי זכויות לחלוטין, אם צריך גדר, שתהיה גדר. אבל אני לא מוכנה לקחת על עצמי, הגדר בעיניי זה לא התנאי, וזה לא הפתרון, וזה לא כלום, אבל במציאות הקיימת, של התפיסות הביטחוניות הישראליות, התפיסות בציבור הישראלי, הציונות כמו שרוב הישראלים רואים אותה, אני חושבת שצריך, זה יפה לנהל שיח תיאורטי, אוטופי, בואו נסיר את כל הגבולות ונתחבר למזרח התיכון, לא על חשבון הכאן והעכשיו וההפרת זכויות אדם המטורפת שמתרחשת כל יום בעזה ובגדה המערבית, ועל חשבון דמוקרטיה של אחרים, ועל חשבון, זאת אומרת, זה בעיניי פריבילגי בכלל לנהל את השיח הזה. אני מעדיפה לחתור חטא קטן של פוליטיקת זהויות בתוך העם שלי ובתוך המדינה שכבר העם שלי יקים לעצמו, ולא לקחת אחריות ולפגוע באפשרות של עם השכן אליי ושחי בקרבי, אוקיי? לעשות את אותו דבר לעצמו ולעשות את התהליך הזה עבור עצמו. ואני אגיד משהו קטן על גדרות, אני לא יודעת, לא נתקלתי במשפט של הגדרות טובות והשכנים הטובים, אבל אני שמעתי בהתחלה שלו גדרות טובות. הגדרות שאנחנו רואים היום הן לא גדרות טובות בטוח. גדרות שצד אחד מציב במקום ובאופן ובגובה ובמתווה שהוא החליט עליו באופן חד צדדי, לא יכולות להיות גדרות טובות. עד רבה. אז הן צריכות להיות טובות, הן צריכות להיות מוסכמות, הן צריכות להיות לשרת את שני הצדדים, אם הן קיימות. ולהגיד לך שאני אוהבת אותם. אני לא אוהבת אותם, הן מצלקות את המרחב, הן מצלקות את הנפש של כולנו. והן בטח לא טובות כשהן מפרידות אנשים מהאדמות שלהם, או שהן מפרידות משפחות, או שהן חותכות לנו בארץ שכמו שאמרתם, יש לכולנו רגשות אליה. ועדיין, אני יכולה להבין את הצורך של אנשים בהן, גם אם אני לא אוהבת אותם ברמה האישית, והן יכולות להיות טובות, העניין, בעיניי זה לא, זאת אומרת, זאת לא השאלה. השאלה היא, מה קורה משני צידי הגדרות? מי החליט על הגדרות האלה? איפה הן עוברות? וגם מה קורה בתוך כל גדר? בעיניי, לייצר מצב שבו, גם אם תהיה גדר לא פיזית, יש מרחב שבו יש זכויות לא שוות לאנשים, מתכון בעיניי, מתכון לצרות. אני מעדיפה לדעת שבאותו מרחב האנשים הם מחזיקים בזכויות שוות, לפחות דיורה, ונלחמים על זה דה פקטו, ולא שדיורה יש הפרדה בין האנשים, כי החלטנו שגדרות זה, זה, זה טאבו ואנחנו מוותרים עליהם, אבל אנחנו שמים על האנשים תוויות לפי מוצא אתני, לאום, שפה, דת. אבל בכל זאת אני רוצה לשאול, כאילו, למה לדעתך גם אפילו הקמפיין הזה, הרי יכלו להגיד, אותם מפתלים להגיד, בואו ניסוג חד צדדית מהגדה המערבית, בואו נוציא את פחות צהל ממרכזי הערים, לא, אפשר היה, והם בחרו במילה להתגרש. נסי בכל זאת להבין, אם את יכולה לתת לי תשובה, למה? למה להשתמש דווקא במילה הזאת? והאם השימוש במילה הזאת לדעתך הוא כשלעצמו מזיק, מה הוא עושה לסיכויים? בכלל להגיע לאיזשהו שלום או פיוס או אפילו הסדר. טוב, התשובה שלי לזה היא קצת מורכבת. כשאני ראיתי את הקמפיין הזה, קודם כל הרגשתי לא טוב, הזדעזעתי, זה הזכיר לי ישר את הקמפיין הקודם של המפקדים, שהיה גרוע בהרבה והיה מסית, ואז התקשר אליי הדובר של שלום עכשיו, אמר לי, ראית את הקמפיין, בואי נגיב, ואז אמרתי, רגע, בוא נחשוב, ואז אחרי חשיבה אני יכולה להגיד ש אני לא אוהבת את המילה להתגרש. אני יכולה להבין אנשים ש
המילה הזאת מתיישבת להם בסט הדברים שהם מסוגלים לדמיין, בעוד שדברים אחרים יותר קשה לדמיין אותם. להתגרש זה מונח יומיומי, זה מונח שיש בו שני צדדים שעושים ביניהם הסכם. אני בטוחה שהרבה מאוד מוחות מכל מיני דיסציפלינות ישבו והגו את המילה הזאת שלנו היא גורמת צמרמורת, אבל יכול להיות שלאנשים אחרים בציבור הישראלי היא משרה עליהם ביטחון דווקא, ומשרה עליהם איזושהי תחושה של ודאות של אנחנו יכולים להבין מה רוצים מאיתנו. עכשיו, אני לא שמעתי את המילה להתגרש לפני 20 שנה, אבל אני יכולה להגיד שקצת חקרתי ואני מבינה שיש מחקרים מאחורי הדבר הזה. שוב, אני לא עובדת עם סקרים ומחקרים. מקבלת את זה שיש ארגונים שתיאוריית השינוי שלהם היא כזאת. מה שיותר קשה לי, אגב, עם הקמפיין הזה, זה שלמיטב ידיעתי בזה זה מתחיל ונגמר. זאת אומרת, אני לא חושבת ששינוי חברתי ושינוי תודעתי אפשר לעשות עם בילבורדים. אני חושבת ש... זאת אומרת, נגיד שיש, ואני מאמינה שיש איזושהי תיאוריית שינוי עמוקה מאחורי המילה הזאת שבחדר הזה מתקבלת מאוד רע, אבל אולי בחדר אחר תביא אנשים בסוף לחתום על הסכם שאני חושבת שהוא עדיף מהמצב הנוכחי, היא תביא אותם לזה רק אם יהיה מהלך יותר עמוק, שהוא לא נשאר על בילבורדים, ואני מאמינה בשינוי דרך חדרים כאלה, ודרך חינוך, ודרך מפגשים, ודרך היכרות עם המציאות, ולא דרך סיסמות. אני חושבת שזה קיצור דרך שהוא שכרו בהפסדו, ואני יודעת שהוא... זאת אומרת, הלוואי ומיליוני השקלים שנשפחו שם היו הולכים לאמצעים שבעיניי הם קצת יותר אפקטיביים, אבל שורה תחתונה בעניין הדבר הזה, אנחנו, בוא נסתכל ונודה רגע ביושר. לנו לא נעים עם המילה להתגרש, אני כוללת את עצמי, לא נעים לי עם המילה להתגרש. המפלגות שאני מצביעה להן כבר הרבה מאוד שנים לא יושבות בשום קואליציה ולא מובילות שום מהלך עבור המדינה הזאת. אם יום אחד תהיה קואליציה של כמה מפלגות, אחת תגיד להתגרש, אחת תגיד להיפרד, אחת תגיד לקבל את היהודים במזרח התיכון, ואחת תגיד להתחתן, ובסוף כולם יצליחו להביא את עצמם לחתום על הסכם ולהוביל לסיום הכיבוש, אז שאלה יגידו להתגרש. אני לא חושבת שהם גם קוראים לעצמם שמאל. אני יודעת מניסיון עבר, הם לא רוצים להיות שמאל, הם לא רואים את עצמם חברים שלנו בכלל, ואני חושבת שהם עושים את זה בשביל להתבדל מאיתנו, כי הם מאמינים שהם ימצאו קונים מחוץ לשמאל הסחורה הזאת, ואני חושבת שהקמפיין הקודם עשה נזק, הקמפיין הזה אני לא יודעת. הקמפיין הקודם היה קמפיין הפחדה, היה כתוב בערבית, בקרוב נהיה הרוב, תמונות של פלסטינים עם דגלים, באים עלינו לחלותינו. וזה היה בעיניי קמפיין שעושה הסתה ועושה בדיוק את ההפך ממה שצריך להשיג. בעיניי הם עשו פה דרך שבסך הכל היא... אבל את לא חושבת שזה עושה נזק לעצמו. אין, קטונתי. אני לא פסיכולוגית פוליטית, אני לא סוקרת ואני לא, אני שמאלנית שלא נעים לה, ועדיין השמאל, כמו שאמרנו, בכמה עשרות שנים האחרונות, לא הצליח את הסחורה שלו לשווק לרוב העם. אני לא הולכת להשתמש במילה להתגרש, אבל אם יש מישהו אחר שמצליח למכור את הסחורה הזאת למי שלא רוצה לקרוא לעצמו שמאל, ורוב הציבור בישראל לא רוצה לקרוא לעצמו שמאל, לא משנה מה תכניס בתוך הסל הזה של שמאל. כל עוד כתוב על זה שמאל, הם לא מוכנים לקנות את זה. אני עדיין נגיד שאני בשמאל. אבל אם יש אחרים שרוצים להשתמש באותה סחורה ולקרוא לה בשם אחר, ובסוף הסחורה הזאת עם אחר, יכול להיות שהם, אתה יודע, הם עשו את המחקרים שלהם. ואני באמת פרגמטית במובן שיותר מהכל חשוב לי לסיים את המצב הבלתי נסבל הזה, גם אם אני אעשה את זה בדרך שהיא לא מושלמת. יעל, זה רק עניין של סלוגן, או יש פה גם עניין של מהות בעינייך, בעניין הזה, של ברגע שאנחנו מדברים על גירושים, על להתגרש, שוב, אני מזכיר את השורש הזה של אני חושב שלכל פלסטיני חוזר ישר ל-48 שהוא רואה את הפועל הזה. זה משהו מהותי יותר, או זה רק באמת סלוגן? לפני שאנחנו מדברים על המפקדים למען ישראל והמתגרשים, אני חושבת שמה שמאוד מעניין בתשובה של שקד,
זה בדיוק משהו שעבורי הוא בדיוק הקו פרשת מים. אני בפירוש רוצה שתהיה לי דרך, ואני רוצה שהדרך הזאת, אני אוכל לדבר אותה, אני אוכל לפעול בתוכה, ואני אוכל לעשות אותה מתוך אמון מלא שהדברים שאני מאמינה בהם פוליטית באים לידי ביטוי במה שאני מדברת, מה שאני עושה ועם מי אני שותפה. ואני חושבת ש... ולא חשבתי שאני הולכת לדבר על זה, אבל אני חייבת להגיב לזה. זה בדיוק העניין הזה. מה זאת אומרת? לא משנה איך, העיקר שנגיע להסכם. אם מישהו ראה, לא מזמן יצא סרט יהודי שנקרא יומני אוסלו. ואני ממש ממליצה לכולם לראות אותו. לא בגלל שהוא סרט טוב, אלא מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה שרואים שם את הדבר המדהים ביותר בעולם. חבורה של אשכנזים, גברים, מבוגרים, יהודים, אשכנזים, מבוגרים, גברים, פלסטינים, יושבים יחד, ואין שם עולם בכלל, אין שם אף אחד. יש פרספקטיבה שהיא כל כך צרה, היא כל כך צרה, שאומרת, העיקר שנצליח להגיע למשהו, כי מה שחשוב היה להביא את המשהו הזה, לא משנה מה הוא עושה, לא משנה מה הוא מרסק, ולא משנה מה הוא חותך. ואל מול זה, אני באמת אומרת, למרות שיש מחיר כל יום, ואנשים משלמים אותו, ומשלמים, והשבועות האלה משלמים אותו, as we speak, כאילו, אני לא יודעת מי משלם מה, אבל בטוח מישהו משלם עכשיו משהו, עכשיו. ובכל זאת, אני חושבת שלהגיד, אנחנו נלך על כל דבר, יש את האלה שיגידו, כן, לא אכפת לי, שתי מדינות, שלוש מדינות, 17 מדינות, העיקר שיהיה פתרון. לא. בוא נעצור רגע. בוא נגיד מה אנחנו רוצים. בוא נדבר על העקרונות שאנחנו רוצים לבסס את ההסדר הזה ואת הקיום המשותף שלנו, שנכפה עלינו על ידי באבותינו ואימותינו וההיסטוריה וכולם. אבל בסדר, אנחנו כאן ברגע הזה, ואנחנו שואלים מה אנחנו עושים עכשיו. באים החבר'ה של מפקדים לישראל, ובעצם החבר'ה, מה? לביטחון ישראל. Whatever. לא, אני גם, זה בדיוק העניין, כאילו, הביטחון של מי בדיוק? כאילו, עובדה, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל המצב הביטחוני הוא לא איזה משתפר או משהו. כאילו, כל העבודה הזאת, כל האמונה הזאת של ההפרדה והגדר ועוד אחד ועוד זה ועוד זה, זה לא בדיוק מביא לאנשים לא לביטחון ולא לתחושה של ביטחון. ישראל היא המדינה שיש בה הכי הרבה מטרש גדר פר נפש בכל העולם. על כל הכדור. על כל הכדור. יש איזה מישהי בגיאוגרפיה בחיפה, שמעתי הרצאה שלה, הרצאה עצמה לא הייתה מי יודע מה מעניינת, אבל הנתונים היו מרתקים, והיא הראתה איך, בגלל שיש דבר כזה שנקרא סל ביטחון, ומה זה סל ביטחון יישובי? זה אומר שאתה יכול להקים גדר ולהביא מצלמות וזה. ומה קרה? סל ביטחון והגודל שלו נהיה סמל של יוקרה. אז מה זה אומר? גם יישובים פלסטינים בצפון יבקשו שתהיה להם גם גדר. למה? כי זה עניין של יוקרה. ככל שיש לי יותר גדר, ככל שהיא גבוהה יותר, ככה אני שווה יותר, אני מוגן יותר, יש לי יותר ביטחון. ביטחון של מי? לא ידוע. בינתיים, כמו שאתם יודעים, המצב גם הביטחוני ברמה של הביטחון האישי, זה לא, הגדרות לא עוזרות לזה. המצלמות עוזרות לברר מי עשה, אבל הן לא עוצרות את מי, את העושה. אז זה דבר אחד. אני רוצה לחזור רגע ושנזכור מהי אותה הפרדה, מאיפה היא באה. כי בשבילי לחזור אחורה ולשאול את השאלה הזאת היא מאוד משמעותי. ההפרדה הזאת היא יושבת על הגבול של תוכנית החלוקה. מה זה תוכנית החלוקה? זה פתרון של בריטים שלא יודעים איך לנהל אוכלוסייה. זה מה שזה. זה וואו, יש לי... לצורך העניין, אני לא אלאה אתכם בפרטים, אבל 1905, הלורד קרזן אומר, יש לי 50 מיליון איש בבנגל, אני לא מסוגל לנהל את זה מנהלית, אני חייב חלק את המקום. מה הוא עושה? הוא אומר, על פי מה נחלק? על פי מה? על פי דת. נחלק בין הינדוז למוסלמים. עכשיו, אנשים לא הגדירו את עצמם כל כך בתור הינדוז או מוסלמים באותו שלב. זאת אומרת, הם הגדירו את עצמם פר כפר, הם הגדירו את עצמם איפה הם גרו, ליד ההר, ליד הבי, לפי עיסוק. אבל פתאום הקטגוריה הזאת של הדת תפסה תאוצה. שנה אחר כך הקימו את ה-All India Muslim League. אולי אין קשר בין הדברים, ואולי יש.
אבל מה שמעניין בסיפור, ובעיניי, כשמבינים שזה הדבר הזה של החלוקה, הדבר הזה של ההפרדה, על לייצר גדר וקלסיפיקציות של אתה בפנים ואתה בחוץ, זה מנגנון קולוניאלי לשמר שליטה. זה מה שזה. עכשיו, תגידו, כן, זה משתנה, ואז עם מדינת הלאום קוראים דברים, ולגבולות יש כל מיני משמעויות, ואנשים יש להם זכות להגדרה עצמית, והכל טוב. אבל אנחנו צריכים להכיר בהיסטוריה של הגבול של עצמנו, ולהבין מה הגבול הזה אומר. והגבול הזה, מה הוא אומר? מה הגבול של החלוקה אומר? אתם שם כי אתם זרים. אתם שייכים למדינה אחרת, אתם שייכים לטריטוריה אחרת. ה-remainder שנשאר, הוא נשאר בגלל שלא נהייתה אותה מדינת אויב שהייתה אמורה להיות. ובמקרה של למשל הודו ופקיסטן, אז זה משהו שהוא מאוד ברור, היום הוא ברור לכל מי שמסתכל, שאותו מיעוט מוסלמי שנשאר בהודו, זה, הבדיחה הזאת של צ'רלו פקיסטן היא כבר לא בדיחה לאף אחד, ומדובר ממש בדלגיטימציה שלמה של אוכלוסייה, שהיא נתפסת כסיכון ביטחוני. למה? כי היא הייתה אמורה להיות שם, מעבר לגדר, והיא נשארה פה. לא משנה אם זה דורי דורות, זה בכלל לא משנה. הגדר הזאת, החלוקה הזאת שאומרת, אי אפשר לחיות במשותף. אי אפשר, אם לא נעשה גדר, מה יהיה עם הרוב היהודי? אם לא נעשה גדר, איך נשמר את הצביון שלנו? כאילו הגדר, הבטון, עושה צביון. אשכרה, אתה אומר לעצמך, מה יש בבטון הזה? מה יש בו? מה יש שהוא נותן לתוך ה... מה יש שם? הגדר נותן לך את הצביון? או שקיום חברתי משותף, ערכים משותפים, הכרעה של איך אתה רוצה לחיות ומה, זה מה שעושה לך צביון. תקסים, ימים, חגים, פעולה, סולידריות, כל מיני דברים כאלה. זה גם צביון, נכון? זה לא הגדר נותן לי צביון. ובסופו של דבר, כל מתגרש, אנשי ההפרדה, ואני אשכרה, באמת, אני התחלתי לחלק את העולם, זה גם קטגורי, כי אנחנו יודעים שאנשים הם לא רק מה שהם מאמינים או רק מה שהם חושבים, אבל בסדר, לצורך העניין. אנשי ההפרדה, זה אנשים שאומרים, אני חייבת את הגבול בשביל הזהות שלי. אין לי זהות בלי הגבול הזה. אני חייבת להפריד, כי אחרת אני לא יודע מי אני. עכשיו אנחנו מסתכלים גם בפועל. אני, מתי התהפכתי? בהתנתקות. אני הייתי בן אדם שהאמין וגם פעל בתפיסה הזאת של השתי מדינות, גם מתוך אמונה שאין אופציה אחרת. זאת האופציה, זה מה שהתנועה הלאומית הפלסטינית רוצה, זה מה שהשמאל הציוני מוכן לקבל, ככה. אבל פתאום, עלתה השאלה הזאת, רגע, זאת האופציה היחידה? Is it? Is it? וברגע שאנחנו שואלים את השאלה הזאת, זה משנה לחלוטין איך אנחנו מתבוננים. וגם זה עוזר לנו להפסיק לחלק את העולם למתנחלים שרוסים את העולם לכולם, והם המחבלים והם הבעיה, וכל האנשים המאממים שגרים בתוך גבולות 48 ואף פעם לא עשו בעיה, והם לא גזענים ואין להם, ולא עשו כלום. ואז אתה גם מפסיק לחלק את העולם בין אלה, הפלסטינים שיש להם אזרחות, כי הם קיבלו את הפתק הקטן שהיה כתוב הנה במפקד, ולא במקרה כאילו מנעו מהם לקבל את הפתק הזה בשביל להיות אזרחים פלסטינים, לבין האנשים שהם בגדה ובעזה ובגולה, שהם... מה ההבדל? זה הבדל ביורוקרטי של מי שהיה שם במפקד. זה ההבדל. אז נכון שהמציאות חזקה, וזה נכון שההפרדה היא פועלת, והיא פועלת חזק. אנשים באמת מאמינים שהגבולות האלה מייצרים את הזהות שלהם, ובאיזשהו שלב שאתה מספיק מאמין שהגבול הזה מייצר את הזהות, אז הוא גם עושה את זה. אבל אני חושבת שיש לנו, ויש לנו הזדמנות פז. הנקודה הזאת היא של הייאוש, חוסר תקווה, והקשקוש הזה שאנשים באמת חושבים שקמפיינים זה מה שמשנה את העולם. מזל שהם לא, באמת אין להם אנשים שלא פועלים בשטח. זה נקודת זמן שאנחנו יכולים להגיד, לא רק שאני לא רוצה להתגרש מהפלסטינים, או לגרש פלסטינים, או לגרש יהודים, כי זה גם חלק מזה. וזה חלק, הסיפור הזה של גירוש, ולוקח זמן להבין את זה, וזה עבור אנשים שהם שמאלנים הרבה שנים, קשה להם לקבל גם שהמוטיב של הגירוש עובד חזק גם על הימין.
יש את הרגע הזה שאנחנו אומרים, אוקיי, אז איך חיים פה ביחד? איך אתה חי, איך אתה מפסיק להיות קולוניאלי? לא רק במובן של שליטה בעם אחר, אלא בדרך שבה אתה חושב בכלל על אוכלוסיות, ואיך אתה חושב על האפשרות לחיות ביחד במצב שלכולם יש את אותם זכויות. ומה שאני עובד בתנועה זה שהתנאי שלנו, יש לנו תנאי בסיס. התנאי בסיס הוא, לא משנה של איזה מדינה, לכולם יש זכויות אזרחיות, מלאות, מאלף ועד תף, לא משנה של איזה מדינה. וזאת התחלה של משהו שמונע את הסיטואציה הזאת שבה אתה יכול לייצר גבול ויחד איתה לייצר קבוצת זהות. ג'אפר, אני רוצה שתתייחס בדברים, גם, אולי גם לדברים של שקד, אבל גם דברים של יעל כאן, דווקא בעניין של המיעוט הפלסטיני בישראל. זאת אומרת, יעל דיברה על הגדר נותנת צביון, העניין של הזהות. מה זה המיעוט הפלסטיני בתוך הפרדה? מה זה המיעוט הפלסטיני בתוך שותפות? איפה נמצאת הזהות שלו בהקשר הזה? ועד כמה שיח ההפרדה באמת מעמיד במצוקה את המיעוט הפלסטיני, עצם הרעיון של שתהיה פה הפרדה בין שתי מדינות. אם זה לא עצוב, זה מצחיק. זה לפעמים מצחיק אותנו שמישהו חושב שזה אפשרי. כל ה-48 של לשלוח דש להורים שלך מעבר לגדר בכל ישראל בערבית, ולהודות לצהל שמאפשר לעשות את זה. אנחנו כל הזמן חיים עם ההפרדה הזאת שניסו לכפות. אתה יודע, היה שלב שנתנו מלגות לאנשים, מה קורה לשפה הערבית במדינה היהודית? לא קורה כלום. חזרנו לשפה הערבית מושרשת מאוד אצל הדור הצעיר. אני חושב שהסיפור של הזהות הפלסטינית של מי שנשאר פה, הוא הרבה יותר קל מהזהות הפלסטינית של הפלסטיני שהפך להיות פליט בלבנון או בסוריה. הלבנונים והסורים והירדנים וכל הפליטות במקום שהוא לא המולדת, מקשה על המשכיות של מרכיבי הזהות. זה קורה להרבה פלסטינים. כשאתה פוגש הרבה פלסטינים בחול, יש את הבלבול, שהוא יותר קשה מהבלבול שאנשים חושבים. כל הישראליזציה, תיאוריית הישראליזציה והפלסטיניזציה, כאילו שיש לנו מצוקת זהות. אני חושב שיש בעיה להצהיר מה באמת אתה מתכוון. כי אתה מפחד מהשלטון, ואתה מפחד מה יגידו לך. ואם אתה שם דגל פלסטין, אז באים ועוצרים אותך, אז אתה מפסיק להגיד פלסטיני. וברגע שמאפשרים לך להגיד פלסטיני, אז אתה כן אומר פלסטיני. ואני חושב שבשלב של מי אוסלו עד, בוא נגיד, לפני כמה שנים, אנחנו גם שיחקנו, אתם יודעים מה? תשחקו לבד. תשחקו לבד. אתם היהודים יודעים, תשבו עמי איילון וסרי נוסבה, ונראה מה יצא לכם מזה. ישבו. אני זוכר שהשתתפתי בפגישה בלונדון של משרד החוץ הבריטי שסגר את כולם שם, וכל פעם שאמרתי הפלסטינים בישראל, עמי איילון קפץ. הוא מומחה לנושא. ואז באתי לסרי נוסבה, אמרתי לו, תקשיב, הם לא היחידים שמחליטים פה מי יהיה מסביב לשולחן. אתם צד. ואז אני זוכר את המשפט שלו שהוא אמר לי, It's already complicated and you will complicated more. אמרתי לו, תודה רבה, אני אפגש עוד 10 שנים. It's still complicated. לא, אני חושב שככל שאנחנו מאפשרים לכם להמשיך עם השטויות של, אתם יודעים מה טוב ליהודים, ואבו מאזן כביכול יודע מה טוב לפלסטינים, ואנחנו שיושבים בלב היהודים ובלב הפלסטינים. אנחנו יושבים פה במוקד, אנחנו מקשיבים, אני יושב, מקשיב ככה, ומקשיב לשיח היהודי, ואני מקשיב לשיח הפלסטיני, אני יודע מה הכאב הפלסטיני, ואני שומע מה רוצה היהודי, ואנחנו מחכים לכם לחוכמה. מי אז אוסלו, גם לשלום עכשיו וגם לאבו מאזן, אין את החוכמה. ואנחנו כפלסטינים, אנחנו כפלסטינים, חיכינו, היינו במצב של המתנה,
של אוקיי, אוקיי, יצא מזה כלום. עוד פעם מפקדים, עוד פעם ביטחון. אין מפקדים ואין ביטחון, והזהות הפלסטינית שלנו היא מוצעת כחלק ממנה. הערביות למשל, מחמוד דרוויש, רסן קנפני, מוצעת, מי שרוצה יכול לקחת. זה חלק מהזהות שאנחנו מנסים להפיץ בכל תרבות ואומנות פרוגרסיבית שאנחנו מנסים להפיץ בכל המזרח התיכון. כשאנחנו מדברים עם אחמד קעבור על הופעה, הוא לא רוצה לשמוע על הופעה ברמאללה, הוא מוכן לבוא בירדן, אחמד קעבור שר למען פלסטין. עכשיו, מה זה עושה לזהות של הילדים שלי? מה זה עושה לזהות שלנו כפלסטינים? כשמג'ד אל-רומי מגיעה לירדן, 80% מאלה שהולכים להקשיב למרסל חליפי, זה פלסטינים מישראל שהולכים להקשיב למרסל חליפי. מי נמצא בגטו? אני או... מי מפתח את הזהות? כשאתה בא ליום הנקבה, ואתה צועד ביום הנקבה, ויש לך שם 30,000 פלסטינים שעומדים ושרשרים ביחד את מוטני ומרימים את דגל פלסטין. אוקיי? האם יש פה בעיית זהות? הייתה בעיית הצהרה על הזהות. אז האם יש בעיית, אז זאת אומרת, אין בעיית זהות, אבל האם יש בעיית פוליטית לחלקים? לא, בפתרון של... בפתרונות המוצעים היום. בפתרונות המוצעים היום. על ידי היהודים וההסכמה הכפויה. זה לא פתרון שמקובל על אבו מאזן, רק שתבינו. שיחה הכי מעניינת עם... מנהיגים פלסטינים שיגיע השלב שנדרוש שוויון. מוסאווה זה שוויון. יגיע השלב שנדרוש שוויון. כי כל הפתרונות האחרים שדסקסו אותם ב-20 שנים האחרונות, נכשלו פחות או יותר. אז האם השיח של הפלסטינים ב-48 שלנו פנימה, של מה שאנחנו חשבנו שאנחנו לא צריכים להגיד ולא צריכים להצהיר ולא צריכים להיות חוד החנית שבעצם תנרמל את היהודים. אני זוכר שתנועת הסטודנטים, אני הייתי יושב ראש התאחדות סטודנטים. באנתיפאדה הראשונה, לוקחים סטודנטים למחנה הפליטים בג'נין, ביחד עם ארנמר. היינו משכנעים סטודנטים יהודים לא לשרת את הכיבוש בג'באליה. כשאתה מציב את הדגל הפלסטיני, כולם יודעים שיש עם פלסטיני, רק אפשר להתכחש לו. האם ההכרזה שלי, שאני פלסטיני ואני ערבי, מקרבת את הפתרון? כן, היא תקרב את הפתרון. את תצטרכי להתמודד עם מה שכל יהודי יודע פה, כשהוא נכנס לבית ערבי, יודע שהוא גנב בית של מישהו. אין אלוהים שמבטיח מולדת לעם. זה שקר של אומנות של שקר. אין דבר כזה. אוקיי? מאמינים לו, משווקים אותו בכל העולם. אנחנו צריכים לנפץ את השקרים האלה, בעברית. אוקיי? לעמוד להגיד, אין אלוהים שמבטיח למישהו בית של מישהו אחר. האלוהים שאני מכיר, אפילו ככופר, לא עושה את זה. לכן כשאתה בא ומדבר על אנחנו כפלסטינים, מה אנחנו, מה, אנחנו צריכים להיות אמיתיים, להפסיק לשקר, כי חלק מהשקרים זה, אלוהים הבטיח, יש פה דבש, אין פה דבש, יש פה הרבה מדבר, ויש פה מקומות מצוינים ויפים, והקשר שלי לאדמה כפלסטיני הוא שונה מהקשר שלך לאדמה, גם אם אתה שמאלן. אני רוצה להתייחס גם לשיח השמאל הזה. אני לא חושב שהשיח שאנחנו צריכים להציג, לא כל הערבים שתומכים בשתי מדינות הם שמאלנים. אוקיי? ואני חושב שלהלביש את פתרון סיום הכיבוש על השמאל, זה פוגע, קודם כל פוגע בסיכוי של המזרחיים שיתמכו בפתרון השלום. כי שמאל זה אנטי-מזרחי, עד היום. ולא בגלל שתי המדינות, ולא בגלל הכיבוש, בגלל ועדי סליב. בגלל סיפור יהודי אחר. ולכן הגיע הזמן שתפסיקו לאנוס את המושג הזה של שלום ושמאל ביחד. תפרידו. זה לא הולך ביחד. שלום יכול להיות שלום שמסיים את הכיבוש ומאפשר ליהודים המזרחיים להיות חלק מהמזרח התיכון וגם להרגיש פה שאפשר לעשות מדינה עם יותר משפה. אתה יודע, כל הוויכוח הזהותי הזה. אם יעשו מדינה פה שהשפה הרוסית חזקה בה, יפגעו במעמדה של השפה הערבית. לא. מעמדה של השפה הערבית הוא מספיק חזק כי זה שפת המזרח התיכון. לכן חלק מהוויכוח הזהותי הזה הוא קצת אנתרופולוגי של פרופסורים כמו סמוס אנמוחה ואחרים שבאו ופיתחו כל מיני תיאוריות שלפעמים אנחנו ממשיכים להשתמש בהם. אני מציע שנתחיל לפתח שיח פלסטיני שבא מתוך ישראל ומציע גם ליהודים
אם נשכנע, אם אנחנו נשכנע, אם אנחנו 20%, אם אנחנו נשכנע יהודי אחד, יישאר לשמאלנים 11% בשביל להשיג 51%, נשאיר לכם את ה-11% הזה. אבל אנחנו עד היום שמחנו שגם ה-PLO, גם אש"ף וגם השמאל ומחנה השלום יעשו את העבודה. הם לא עושים, כי חלק מזה זה כל הזמן השיח הביטחוניסטי הכי מצחיק. אני לא מרגיש שליהודים יש ביטחון. כל פעם שאני מסתובב, מתחילים להסתכל אם יש לי סכין ביד. הבעיה זה השפה, ג'אפר, זה לא הסכין. אני רוצה בכל זאת, אמרת, וזה היה משפט, ואני מבין אותו, אני בהחלט מבין אותו, כי גם אני בסך הכל צמחתי באותו מחנה, של קודם כל בוא נסיים את הכיבוש, ועזבו אותי מההבדלים האלה, ככה או ככה, בהפרדה, בגירושין, בחיבוקים, לא משנה, העיקר לסיים את הכיבוש, זה הייתה גם החינוך הפוליטי שלי. אבל אני מוכרח להגיד שהשתניתי, וכמובן הרבה יותר קרוב היום למה שיעל אומרת, ואולי גם יותר קרוב למה שג'אפר אומר. אבל בכל זאת, ממה שאת שומעת, גם מג'אפר, גם מיעל, אפשר באמת להגיד, זה לא ממש משנה איך אנחנו מגיעים, או שכן חשוב להגיד, אנחנו רוצים להגיע בדרך כזאת, בדרך שמדברת בשיח של שותפות, בשיח של אנחנו ביחד בארץ הזאת, שזה משמעותי לעצם הסיכוי להגיע לפיוס ולהסדר. זאת אומרת שזה לא סתם כל מה שבא, ברוך הבא. טוב, בטח לא כל מה שבא ברוך הבא, ואני גם חושבת ששותפות ותיקון עוולות גם בתוך החברה, הוא חשוב כשלעצמו, והשותפות היא חשובה כשלעצמה, והיא ערך, והיא גם כשלעצמם, אבל יותר מזה, בעיניים חשובים בשביל להכין את הקרקע לפתרון שיבוא, וכדם שזה יהיה הפתרון הנכון. אני חושבת שאחד הדברים שהכי, זאת אומרת, בסקרים שכן נחשפתי אליהם, אחד המשתנים שהכי מנבאים את הנכונות של ישראלים יהודים לתמוך או לא, וגם פלסטינים אגב, לתמוך או לא לתמוך בשתי מדינות, זה אמון. והסיפור הזה של אמון, אני חושבת שאי אפשר להגיד, לבוא לציבור הישראלי ולהגיד לו, כמו שהרבה מאוד שנים כנראה עשו היהודי, ולהגיד לו, כמו שאני מניחה לא מניחה, אני יודעת, שחברינו בשמאל הציוני עשו הרבה מאוד שנים, אמרו, הנה אנחנו מוכרים תקווה, יש שלום, יש פרטנר, יש מתווה, בוא נחתום ויהיה בסדר, ושכחו את הקטע הזה של מי זה הפרטנר, ואנחנו לא נתקלים בו בשום מקום, וההפרדה מתקיימת כבר בחברה, לא צריך לייצר אותה עם גדרות, היא מתקיימת במוסדות, מתקיימת במערכת החינוך, היא מתקיימת בצהל, היא מתקיימת אזרח ישראלי יהודי לא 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 צריך בכלל לא יוצא לו לדבר עם אזרח פלסטיני שלא לדבר על ה מאז אוסלו מאז 91. אוקיי, לא חייבת לשים את הכל על אוסלו, היה גם רע לפני זה. יש בדיחה שאומרים אותה בחברון, אומרים תמיד אמרנו שיהיה בסדר, לא הבנו שהיה בסדר. עכשיו, אני אמרת, ישבנו, חיכינו, הפתרונות הנכונים לא באו. אני אומרת, להפך, לדעתי הציבור הפלסטיני בישראל ממש לא צריך לשבת, לא צריך לחכות, לא צריך לשתוק, חייב להצמיח הנהגה פרגמטית ואפקטיבית, שתציג מודל שיעשה שני דברים. אחד, אני חושבת שהחברה הפלסטינית בישראל צריכה לא רק לשמור על הזהות שלה, אלא גם להנחיח אותה במרחב, והיא צריכה להיות, היא יכולה, היא לא, אני לא אגיד למה היא צריכה, אבל היא יכולה להיות מודל עבור הציבור היהודי, להגיד, הנה, זה האמון, בדבר הזה אפשר להאמין. הנה זה נמצא כאן קרוב, הנה זה נמצא, היום, חלק גדול, אני רואה אותך מסתכלת עליי במין מבט כזה, היום אנחנו יודעות שחלק, רוב הציבור היהודי, היות שהוא לא נפגש עם פלסטינים, והיות שהוא לא חשוף, ונכון, אנחנו
המציאות מובנית ככה. אבל אני חושבת שהציבור הפלסטיני הישראלי יכול להנחיח את עצמו במרחב, ויכול לייצר גשרים גם עם, עם מה שקוראים לו שמאל ציוני, ואני חושבת שכשהוא מנסה, יש לו פרטנר בשמאל הציוני, ואני חושבת שהתניית התנאים הזאת של לבוא ולהגיד, קודם השמאל הציוני יתקן את עצמו, כל חברי הקיבוצים שיצאו מהקיבוצים, כל החיילים שהתפטרו מהצבא. יפתחו את הגדר רק. כל התנאים האלה, הכל נכון, הכל צודק, הצדק ממש נמצא אצל, זה נכון וזה צודק וזה לא קורה. ואז נוצר בחדש הניקור הזה ונוצר המצב שאין, אין עם מי לדבר, כאילו הצדדים לא מוכנים. אני מרגישה דרך אגב שזה באמת, יש תנאי, זאת אומרת, רוצה לדבר עם הציבור הפלסטיני, תשאירי את מה שהרבה מאוד יהודים ישראלים תופסים בתור הזהות שלך בחוץ. אני רוצה לשאול אותך קדימה, לא אחורה. קדימה, האם כדי להגיע נוסתה דרך מסוימת שכן התבססה על הרעיון של הפרדה. אנחנו רואים שכרגע זה לא הצליח. אני לא יכול להגיד שזה רק בגלל זה, אבל עובדה ש-25 שנה ניסו דרך מסוימת והיא לא הצליחה. השאלה היא, האם צריך כדי להגיע להסדר, צריך לשנות את השיח עצמו, ובמקום לדבר על הפרדה, להגיד, לא, בוא נדבר על שותפות, כי זה אולי יגביר את הסיכויים להגיע להסדר. אני מסתכל קדימה, לא אחורה. אני שואל. אני מתמודדת עם טענות על אחורה, ואתה גם אומר לי 25 שנה, וזו טענה בעייתית. אני לא חושבת שהפתרון הזה נוסע לאורך 25 שנה. אני חוויתי את הפתרון הזה, מנסה לקרות 5, אולי 10 שנים, ואז הוא הפסיק לקרות. ומה? אנחנו היום עובדים 25 שנה מקץ אוסלו, אנחנו עדיין מנסים את הפתרון? לא מנסים את הפתרון. מנסים להשתמש בפתרון בצורה צינית, במה שהיה אמור להיות תשתית לפתרון, משתמשים בשביל לייצר להעמיק את הדיכוי ולנצל את הכלים ואת הגדרות כדי להתעלם ולהתכחש לקיום של... זה מה שהממשלה שלנו עושה, השמאל לא נמצא בשלטון ולא סיים את תוכנית אוסלו, לא שאני איזה מגנה גדולה של אוסלו, אבל אי אפשר לבחון את אוסלו כאילו זו תוכנית שנוסתה ונכשלה, אני לא מוכנה לקבל את ההנחה הזאת. ולגבי העתיד, אני חושבת שכן, אני התחלתי לדבר על אמון ועל זכויות שוות, בהפגנות למשל על חוק הלאום, שלום עכשיו התייצבה בדיוק מהסיבה הזאת. ברור לנו שלא יהיו שתי מדינות שכשבמדינה שכבר יש מתרחש תהליך של דיכוי, כמו שאני רואה אותו, הוא מנסה לשעתק את המציאות בגדה המערבית ולהכיל אותה פה, ולעשות איזה ניסוי כלים של ככה יראה היום שאחרי הסיפוח והאפרטייד, ולא יהיה אמון בפרטנר הפלסטיני אם לא מוכנים לתת את המינימום שוויון לפלסטינים שחיים כאזרחים, עוד פעם, אמורים להיות שווים. וכן, יצאנו לרחובות עם שוויון עכשיו בדיוק מהסיבה הזאת. וכן, אנחנו מפגשים ומקיימים מפגשי חשיבה שג'פר ואני זכינו לקחת בהם חלק. עם מנהיגות פלסטינית שלצערי לא מספיק בעיניי, עוד פעם, לוקחת את ההזדמנות הזאת, ואני מוצאת את משוב ושוב עם השותפים היהודים. אגב, בקהל הזה, אני לא רואה, לא יודעת כמה פלסטינים יש פה, אני לא יודעת כמה אנשים יש פה שמגדירים את עצמם מזרחים. כל השיח הזה שבו אותו שמאל אשכנזי מלכה את עצמו, למה הוא שמאל אשכנזי, אני לא יכולה להיפטר מהאשכנזיות שלי וגם לא מהשמאלנות שלי. זה ערבים שהילקו. אז אני שואלת, יש שותפות? איפה השותפים? איפה ההנהגה שאני לא מאמינה בללכת לקבוצות ולהגיד להם איך צריך להיראות המאבק שלהם ואיך צריך להיראות? אני מאמינה בשותפות ואני פתוחה לשותפות הזאת, אבל כאילו לבוא ולהגיד, זה בעיניי הפוך, בקיצור, בעיניי יש כאן, יש צורך, ואני לא, גם לא מאשימה, אבל אני לא חושבת שהדרך שהיא דרך ברמת הניתוח האקדמי,
צודקת, נכונה, אני אומרת אמן. ברמת הפרקטיקה... זה לא אפשר, כי אני לא עשיתי פה ניתוח אקדמי שמנותק פוליטי. לא באתי באיזה קטע תיאורטי. לכן אני חושבת שאחד הדברים ש... והבעיה הכי גדולה היא זה בדיוק זה. זאת אומרת, אי אפשר, מה זאת אומרת המאבק שלכם? קודם כל, מבחינתי, אין הפרדה בין המאבק החברתי והמדיני. ומה שמסתכל, ושאנחנו אומרים לא להפרדה, אנחנו בדיוק מדברים גם על הסיפור הזה. למה? רגע, ג'אפר אמר שהשלום לא צריך את מאבק של שמאל. לא של השמאל הציוני. ג'אפר אמר שמאל. לא, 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 רגע. רגע, רגע. אבל שנייה, אבל לא, העניין הוא שאני חושבת שיש פה מניפולציה והיא קשה. המניפולציה הקשה, והיא כן קשורה לזה, ליישום של אוסלו. היא כן קשורה ליישום של אוסלו. הסיפור הזה, לא, אני אנסה שנייה לפרשן את ג'אפר כדי שלא... רגע, דקה, בסדר, אז שנייה. מה שאני הבנתי מזה של ג'אפר, זה שכשאתה פלסטיני, אתה לא חייב להיות שמאלני בשביל להיות בעד שתי מדינות, אתה פשוט רוצה מדינה. אז זה גם הימין וגם השמאל הפלסטיני שהם רוצים מדינה. אז זה מה ש... נכון? בסדר, זה מה שאני הבנתי מהמשפט הזה. זה לא קשור כאילו לגירושים של השמאל מהשלום. מה שכן, ופה הקושי הבאמת גדול הזה. כל השיחה הזאת שמבוססת על, כן, הנה, כמו שלפלסטינים בישראל היה שוויון, אז אפשר כאילו לעשות את ההפרדה הזאת ולהישאר עם אותה מסגרת שהייתה קודם, ועכשיו שתקום מדינה פלסטינית נפרדת. אבל כשאת מתחילה להסתכל גם על אוסלו והפרקטיקות שהיא יצרה, פרקטיקות של הפרדה, שאין לשמאל הציוני בעיה איתם. אין להם בעיה עם הפרקטיקות האלה של ההפרדה. כל עוד זה מגיע להסכם. את חוזרת לסיפור הזה של הפלסטינים, למיעוט הפלסטיני, ואת רואה שמעולם לא היה שוויון זכויות, לא דה יורה ולא דה פקטו, ואין אינטרס שיהיה שוויון זכויות כזה. ולכן זאת מניפולציה להגיד שזה לא נוסע ושאין קשר בין הדברים. ולכן אני חושבת שצריך לדבר על הפרדה. אני רוצה להסתכל. גם לא מגנה על אוסלו, אני לא חושבת שאוסלו מיצה את עצמו, שהניסיון מיצה את עצמו. אני רוצה לפתוח לקהל, באו אנשים רוצים לשאול שאלות. אבל ממש בשני משפטים, באמת בשני משפטים, תסתכלי קדימה. כאילו לא, עזבי את האחורה. האם את חושבת ששיח שמדבר על שותפות, יש לו יותר סיכוי להצליח? אני חושבת שההכרה הזאת, שנופל לך הסימון, שכל המרחב הזה הוא פלסטין ההיסטורית, שגם 48 וגם 67 הם שטחי פלסטין, ושנופל לך הסימון שעבור הרבה מאוד יהודים בארץ הזאת, כל השטח הוא ארץ ישראל השלמה, ולא משנה אם אתה חושב שזה מדומיין או לא חושב שזה מדומיין. לא משנה אם אתה חושב שאלוהים נתן, לא נתן, כן נתן, אם יש ראיות או אין. משנה שהם חושבים את זה. ברגע שאתה מכיר במציאות הזאת, שיש לך שתי מדינות, ועל כל השטח יש את פלסטין, והיא שם. ועל כל השטח יש את ארץ ישראל השלמה, והיא שם. היא בראש של האנשים, היא בדמיון שלהם, הפוליטי, הדתי, האמוני. ואנחנו הולכים להתייחס לדבר הזה, ואז אנחנו באים ואנחנו אומרים, אין לנו בעיה עם הדבר הזה שאתם מדמיינים, להפך. השאלה היא מה אתם צריכים מתוך האמונה הזאת, בשביל שיהיה לכם גם ביטחון, וגם אפשרות להגשים את מה שאתם רוצים שיהיה. ואז אנחנו מתחילים לפרוץ את הדבר הזה. ואנחנו פורצים את הדרך הזאת שאומרת, אני חייבת גדר כדי להיות מוגנת. כי אחרת אני לא אוכל להיות אני. והשאלה הזאת של הצוויון הופכת להיות הרבה יותר חשובה, היא גם מאפשרת לנו לפרק את ההיסטוריה, כי היא מטען נפץ. כאילו, הטרוריסטית הכי גדולה פה זאת ההיסטוריה. כל היום אנחנו זורקים אותה אחד על השני, ומשקיעים טונות של כסף בלהוכיח מי היה... זה שיח שהוא לא הולך לשום מקום. הסיפור של שותפות, והסיפור הזה שיש לנו את הסיסמה הזאת הפופוליסטית שאנחנו אומרים, חולקים ולא מחלקים. גם בהקשר של ירושלים, למשל. איך אפשר לחשוב?
אנחנו ארץ הכולם. השיח הדמגוגי של עצמנו, מה שנקרא, אבל הסיפור הזה של להגיד, במקום לחלק, אנחנו חולקים, אנחנו מסוגלים לראות עיר אחת, ואז צריך לשאול איך עושים את ההסדרים של מנגנוני הכוח, איך מייצרים שוויון, איך מתעסקים עם פער השוויון שנוצר, כשיש לך אוכלוסייה אחת שחיה תחת המגף, ואוכלוסייה אחרת שבתוך המגף. זאת אומרת, יש לנו המון, המון קושי בדרך, אבל מבחינה רעיונית, ברגע שמחסלים את הצורך הזה בהפרדה, כדי להגיע לפתרון, בעצם אני יכול לראות עם מי אני מדבר. ואז גם אף אחד לא, הוא לא האויב שלי מלכתחילה, כמו שהפלסטינים, המיעוט הפלסטיני הוא לא האויב שלי, וגם המתנחלים הם לא האויב שלי. וזה, אני מבינה שזה קשוח לכולם, אבל זה חיוני. זה חיוני, כי אז אתה בא ואתה אומר, בסדר, אני לא נלחם איתך בגלל איפה שאתה בתוך הסטטוס של של המשבצות האלה, אלא בוא נדבר על מה אתה צריך. טוב, הפלסטינים לא ממשיכים לעשות את זה. אבל אין פה סימטריה. לא, יש פה מישהו שממשיך לעשות את זה. הוא חלק מהפרויקט הקולוניאלי שממשיך להתבצע על חשבונם דמם גם של היהודים. את לא יכולה להגיד פלסטינים ומתנחלים בנשימה אחת. אבל אני לא אומרת את זה בשביל להשוות את זה. אני אומרת את זה כי אם אני רוצה להיות מסוגלת להסתכל על פתרון, אני צריכה להסתכל על כל אוכלוסייה איפה שהיא נמצאת. בלי קשר לצדק. בלי קשר לצדק. והשאלה הזאת של ג'סטיס, היא משתנה ברגע שמה שמעניין אותך זה שוויון. אתה אומר, מעניין אותי השוויון המהותי עכשיו. עכשיו מעניין אותי לייצר שוויון. וזה אומר שהצדק ההיסטורי הוא שני במעלה ליכולת שלנו להגיע למצב הזה של השוויון. טוב, שקט חייבת לענות לפני שאנחנו... אני רק רוצה להגיד, אני מרגישה כן, אמרת שכל מיני זורקים את ההיסטוריה, אז עכשיו, עד עכשיו, אני מרגישה שאני נושאת איתי בסק האשמה שעל גבי, גם את 48, גם את מפאי, גם את אוסלו. אבל, את יודעת, יש פשע אחד שאני עכשיו יכולה לעצור, וזה ההתנחלויות, וזה קורה עכשיו, וזה פשע מלחמה, כן, זה הגדרה בירוקרטית, אבל זה פשע מלחמה, וזה לא צודק, זה אלים, זה קולוניאליסטי, זה כלי שהממשלה משתמשת בו בלי לעמוד מאחוריו, לא מול האזרחים שלה ולא מול כל העולם, ואם אפשר להילחם בו, אז שלום עכשיו נמצאת בחזית המאבק בו, ואני לא יכולה להניף דגל שאומר, לפנות מתנחלים זה עוול, כי... כשאני באה עם זה לפלסטינים, ויצא לי יותר מפורום אחד שדיברתי עם פלסטינים שאינם אזרחי ישראל על הרעיון הזה, כי אמרתי, רעיון מעניין. לא להזיז אף אחד מהבית שלו, כולם יישארו, הפליטים יחזרו, כל אחד יהיה על איזה מטר אדמה שהוא קשור אליו. הפלסטינים הסתכלו עליי והם לא ידעו אם לצאת מהחדר או לצחוק. כי מבחינתם, הם אומרים, יש כאן, את מצדיקה, עבריינות, את משאירה אצלנו פה שם מלחמה, הם אמרו לי יותר מזה, אמרו לי, את נפטרת מהאנשים שאת לא סובלת ואת רוצה לדחוף אותם לנו, ואת מכריחה אותנו להמשיך לחיות איתם. ואת יודעת, האסוציאציה שזה עשה לי, צדק, לא צדק, אני באה ממאבקים פמיניסטיים, זה עשה לי אסוציאציה לנאנסת שמכריחים אותה שהאנס שלה ימשיך לגור לידה ותצטרך לראות אותו כל יום. ואני לא מוכנה להביא פתרון, שזאת ההצעה, אתם שומעים? בואו לא נדבר על צדק עכשיו, בואו נעשה שוויון לכולם. אז האנשים האלה שעשו לכם את העוול הזה בחסות כל מיני מנגנונים, בואו נשכח מה קרה ופשוט הם יישארו איפה שהם ובהצלחה. אני חושבת שזה משהו שאני לא נתקלתי עדיין בפלסטיני שהסכים לדבר הזה. שוב, מבחינתי לסיים את הכיבוש מחר, ואם יהיה לזה, לפתרון הזה התכנות, אין, היצר הנקמה שלי במתנחלים הוא נמצא בסוף סדר העדיפויות. אבל כרגע אני חושבת שאם יש חובה ויש דבר שאפשר להילחם בו שקורה עכשיו ואני יכולה לקחת עליו אחריות זה,
ואני חושבת שעצם השיח הזה הוא שיח שמכשיר פרקטיקות מאוד בעייתיות. טוב, אני אפתח לשאלות, אבל אני, בכל זאת, אני לא יכול. אנחנו לא מדברים על השארת מתנחלים. אין דבר כזה. אנחנו מדברים על האפשרות של ישראלים לחיות בפלסטין. זאת ההגדרה. זה שונה. מתנחלים עם אנשים אחרים. כולם, כל מי שרוצה, כל מי שנמצא פה בחדר. כל מי שנמצא פה בחדר. כל מי שנמצא פה בחדר, ומי שלא נמצא פה בחדר. אבל חייבים לפתוח לשאלות. אנחנו לא מדברים על השארת מפעל ההתנחלויות והיישובים כפי שהם בנויים. מבחינת אוכלוסייה, כמו שאוני משני אומר, אף פלסטיני לא אמר ליהודים אל תגורו. מה? אין שום פלסטיני שיבוא יהודי ויגיד, תגיד, אני יכול לגור פה בכפר? והוא יגיד לו, אנחנו לא מעוניינים בך, כי אתה יהודי. מה הם לא רוצים? רוצים להתנחל. ישוב עם הצבא ו-400 מטר והסגרגציה והעליונות הגזעית. זה לא. אוקיי? אז בוא נשים את זה בתוך ה... אבל שוב, זה עולם שלא קיים. אין דבר כזה היום. כשיהודי בא, הוא בא עם כל הצבא אחריו. יש פה הרבה אנשים שבאו, אז בואו ניתן להם לשאול. מה ההבדל בין מה שאתם מציעים למדינת כל אזרחיה? דיברתם פה הרבה על המתנחלים וזה שיש יצר נקמה במתנחלים ונורא קשה כאילו לערב אותם בשיח, אבל אני לא שמעת פה מוזכר על יצר הנקמה היהודי. זאת אומרת, יש טרור פלסטיני המון שנים, יש יצר נקמה מאוד מאוד גדול, זה משהו שיש לו נוכח מאוד בחברה היהודית, ולא שמעתי את זה כאן. ודבר שני, כשמדברים על שוויון, וכולכם פה דיברתם על השוויון, אתם מדברים בעצם על שתי מדינות, או שאתם מדברים על מדינת כל אזרחיה? מה אתם מדברים? כמו שאני רואה את הגדרות שיש לנו היום, יש להם שתי מטרות. המטרה העיקרית של הגדרות הפיזיים מבחינת הצד היהודי היא לחלוטין ביטחונית. מבחינת התפיסה היהודית לא משנה מה זה עוזר וכולי. אני רוצה לדעת איזה מודל אתם מציעים במקום זה. הדבר השני שהגדר יותר מדינית, בוא נגיד, אם לא היו את הגדרות הפיזיים המכוערים, שאפשר גם להוריד אותם בכל שלב, זה שבישראל התמ"ג לנפש הוא פי 10 מפלסטין. איך אתם מציעים להתמודד עם זה, אם יש חיבור? אנחנו מדברים פה, זה משהו שלא מדברים עליו הרבה, אבל אנחנו מדברים פה על חיבור בין מאוד עשירים למאוד עניים במדינה אחת. הייתי יותר מפי 10, קרוב לפי 15. כן. מה אתם מציעים בעצם? זה מה שאני שואל. נתת כאן קודם שאלה איפה כאילו איפה הפלסטינים בחדר. ואני שאלתי את עצמי איפה הפלסטינים בשיח, כאילו ביניכם, כלומר, שקד, את דיברת על אני, מה שאני שמעתי מהתיאור הזה של רק נפסיק את הכיבוש, זה רק היהודים צריכים להפסיק ללכלך את הידיים שלהם במה שקורה בפלסטין, כאילו אם עכשיו נפנה את כל ההתנחלויות וזה, אז המדינה כאילו, אוכלוסייה שהוחלשה במשך עשרות שנים, פתאום יהפכו לכאילו פנינת לא יודע מה, וכאילו אין לנו, כאילו הצעד הראשון צריך להיות שותפות, במובן הזה שצריך לכונן פה משהו, ולא, בואו רק נפסיק לגעת בזה, זה נראה לי. שמדברים לפלסטינים בגדה, בשטחים? כן, כאילו, השיח הזה נשמע לי נורא, נורא יהודי, אני לא רוצה לגעת בזה יותר. וגם ג'אפר, זאת אומרת, כאילו המין, אם אתם רוצים לבוא לפה ולהיות חלק מהמזרח התיכון, אז יאללה, זה כאילו, מה, איפה, זה באמת נכון, כאילו באנו לכאן והכל היה בסדר, רצינו לכונן, להקים בית לאומי ואמרו לנו סבבה, רק תלמדו ערבית והכל, זה לא היה ככה, כאילו, בכל המרחב הערבי שאתה מדבר עליו, הייתה התעוררות לאומית שדחקה זרים החוצה, ביניהם גם יהודים, זה קרה גם לפני הקמת מדינת ישראל וגם אחרי הקמת מדינת ישראל, וכאילו איפה הקול הפלסטיני הזה שמדבר על השותפות, על השותפות שנותנת לנו להקים כאן, כאילו להיות כאן כעם, לא רק כחלק ממרחב. זה משהו שהיה חסר. מותר לי להגיע קצת לעמדה שלי, אני חושב שהמדינה צריכה להיות יותר לימין.
ואני באמת, אם אני מדבר שטויות, תפסיקו אותי. כי אני לא, לא, לא... רק אם אתה מדבר ארוך. לא, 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 אבל אני שומע כאן דעות מאוד לשמאל, ואני יותר במרכז, ואני גם לא חי בארץ, אני רק מבקר עכשיו בחבר לקחת לי כאן. אבל אני שומע כאן מהבחור הפלסטיני הזה, ואחרים כאן, כאילו שפתאום עכשיו התחיל הזה שהמאבק שישראל רוצה לשבת כאן. קודם כל, זה לא, התחלת בזה, מה זה, אלוהים נתן ליהודים את המקום? לא, זה היסטוריה שיהודים ישבו כאן שנים והיו גלויות, הם גם כן נוגלו מהבקים שלהם. 2000 שנה הם היו בזה, וקמו לבוא לארץ בדיוק כמו שהפלסטינאים, אז זה לא שהכל פלסטינאים והם גירשו אותם, זה דבר שני. דבר שני, הייתה תוכנית החלוקה. מי שהתחיל והתנגד לתוכנית החלוקה זה אתם ולא ישראל. וכתוצאה מזה קרה מה שקרה, בעיית הפליטים, זה דבר שני. ודבר שלישי, כשאני מסתכל על זה, אני גם כי נכנס לפרנויה הזה, אני נגד ההתנחלויות, נגד הפרובוקציות וכל הדברים האלה, אבל אני בעד שתי מדינות. זה היה התחלה. הפחד שלי ושל הרבה ישראלים, אתה צריך להבין את זה מאיפה הם באים, זה לא דבר שהומצא. זה שמאמינים... מהגרמנים הפחד. לא, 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 תסלח לי, זה לא יפה מה שאתה אומר. לא, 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 אני יודע שאתה... זה כלישה... לא, מאיפה המקורות של הפחד? לא, הפחד הזה, שאתם בעצמכם, שאני שומע מהצד הפלסטיני, שלא ויתרנו על החלום של מדינת פלסטינה שלמה, ואם תקטין את הגבולות וכל הזה, אז תבוא... תגיד לי אתה, תבוא יום אחד ותגיד לי, ויתרנו על מדינת פלסטינה גדולה, בוא נעשה שתי מדינות. אז הדברים האלה זה לא פתאום שבאים ומתחילים מזה, יש לזה היסטוריה, יש לזה איזה, תסלחו לי שאני קצת סוטה מהדברים, אבל זה הדעה שלי. אוקיי, טוב, אנחנו ננסה לענות חלק מהשאלות הופנו ל... איך אתה מרגיש עם הרעיון של להתגרש מהפלסטינים? אני לא יודע אפילו, אני לא חי בארץ, תסליח לי ליד, אני אפילו לא יודע את זה. אבל אני אוהב כאן. אני לא חי, אבל אני אוהב כאן. אני בא לבקר וזה. פעם בשנתיים או זה, ואני קורא ידיעות אחרונות כל יום, יותר מה שעיתונים שם, אז ככה שאני קשור בנימי נשמתי, אני חי שם קשור לארץ הזאת. ההורים שלי עלו מפולין לארץ הזאת, והם היו משפחות שהוגלו לפני 2000 שנה, נכון? מגיע להם גם כן בזה. אבל איך אני מרגיש? אם את קוראת לגירוש, אני לא יודע מה זה גירוש. לא, להתגרש. מה זה? להתגרש זה פירוד, זה שתי מדינות, נכון? אני בעד... זה לא אתה מבין, אני לא... לא, לא, אם את מתכוונת לזה, אני בעד שתי מדינות נפרדות, אני חושב... כתוב, ביבי, הגיע הזמן להתגרש מהפלסטינים. אוקיי, אז אם אני קוראת להתגרש, זה לעשות שתי מדינות. ואת גם כן מאמינה בזה, של המחשב. ואני מאמין בשתי מדינות, אני חושב שזה יהיה נורא נורא קשה. הרעיון הזה של קונפדרציה, אני חושב, זה יהיה מאוד קשה. אם פעם יהיו שתי מדינות, ויהיה שלום, ויהיה באמת יתרגלו לחיות ביחד, אולי יכולים לעשות משהו באמת במשותף. אבל כרגע שתי מדינות נפרדות, כמו שרצו לעשות זה בתוכנית החלוקה מההתחלה. כן, אז אני בעד גירוש אם זה הפרדה של שתי מדינות. אם זה לא, אם זה אחר, אם זה לא זה, אז זה משהו אחר. אם זה, אם את קוראת לזה טרנספר, אז לא, אני נגד זה. זה כבר, אני... כבר. בהחלט. אני רק, יש כמה שאלות מופנות ספציפית לארץ לכולם, אז אני רוצה לענות עליהם, ו... לפתוח לגבי מה ההבדל בין זה לבין מדינה אחת. ההבדל בין מה שארץ לכולם מציעה לבין מדינה אחת היא שאכן מדובר בשתי מדינות עצמאיות ריבוניות עם גבולות מוגדרים, ברורים, חדים, גבולות הרביעי ביוני 67, אבל זה ההבדל בין מדינה אחת, זאת אומרת מדובר בשתי מדינות שמציגים באום, כל מה ש... ראש ממשלה או נשיא או מה שיבחרו ונציגים באום וכל הדברים האלה ומדינה עצמאית וריבונית בשטחה, אבל, וזה ההבדל בין שתי המדינות הקלאסי, שיש ביניהם קשרי שותפות עמוקים, כולל יכולת של חופש תנועה, חופש מגורים, מוסדות משותפים בעלי משמעות, משהו שאולי מזכיר במידה מסוימת את האיחוד האירופי שיש בו מדינות עצמאיות, אבל נמצאות בתוך איחוד רחב יותר עם חופש תנועה ביניהן. זה לגבי השאלה הזו. לגבי השאלה של
העניין של הפער הכלכלי. הפער הכלכלי הוא שאלה באמת מאוד מאוד מהותית, אני חושב שהוא שאלה מהותית בכל הסדר, גם בהסדר של הקלאסי, של ההפרדה הקלאסית של שתי מדינות. אני חושב שבמידה מסוימת יש חשש שאם תהיה הפרדה פה לשתי מדינות, המדינה הפלסטינית העצמאית בגדה המערבית ועזה, בלי מוצא ברור לים, מופרדת בתוכה, בלי נגישות אולי לשוק העבודה הישראלי וכו' וכו', יכולה להיות מדינה, יש חשש יותר גדול שתהיה מדינה כושלת, ואז זה בוודאי לא טוב, בטח לא לפלסטינים, אבל גם לא לישראלים בצד השני של הגבול, ואני חושב שדווקא בתוך מבנה של קונפדרציה יש סיכוי שהפערים האלה לאט לאט ייסגרו, לא מחר, זה ייקח הרבה שנים, אבל אני חושב שיש יותר סיכוי. זה אני חושב לגבי השאלות שהן ספציפיות לשתי מדינות. הדברים אחרים, אני אשמח אם תתייחסו שלושתכם, העניין של הסכנה הדמוגרפית כטיעון גזעני, העניין של יצר הנקמה היהודי, נקרא לזה כך, כאילו שאנחנו גם רוצים לנקום בטרור הפלסטיני, העניין של גדרות, העניין של טיעון שאני חושב שהספציפי אלייך, יותר אנחנו לא רוצים לגעת בעניין הזה, בפלסטינים האלה, ופשוט להסיר את ידינו מהעסק הזה ולברוח, והשאלה של פלסטינים דחקו את היהודים החוצה. אני רוצה רק לענות קצת יותר על השאלה הכלכלית שאותי, זה מה שהכי מעניין בכל הסיפור הזה בכלל. אני חושבת שחלק גדול מההסדר גם מתבונן במצב שבו הכלכלה הפלסטינית נמצאת גם כתוצר של השליטה הישראלית, גם בכלכלה וגם השליטה הצבאית בה. וחלק מההבנה הזאת זה לא רק מה שאתה עושה כדי להפוך את היוצרות האלה, אבל קודם כל כדי לאפשר באמת לפלסטינים את החופש והיכולות לבוא לידי ביטוי אחרי שזה לא קרה הרבה מאוד זמן. עכשיו, ברור שאי אפשר להשאיר רק את זה, וברור שצריך לבנות תשתיות כלכליות. זאת אומרת, יהיה מצב שהוא לא מאוזן במשך, נגיד, שלושה עשורים, שבהם אתה בונה תשתיות למדינה הפלסטינית, וזה דורש מהלך כלכלי שהוא משותף. אבל צריך לזכור איזה מחיר יש למניעה, אפילו מניעת התנועה של ה-25 שנה האחרונות, איך מניעת התנועה הזאת פוגעת כל יום בכלכלה הפלסטינית, וכל יום באפשרות לקידום של חינוך ותשתיות וטכנולוגיה וכל הדברים האלה. זאת אומרת, מצד אחד זה dire situation, ומצד שני אנחנו יודעים שזה reversible, בגלל שאנחנו יודעים מה המקור של הדבר הזה, לפחות ברבע מאה האחרונה. אחד לא גנב אף אחד, אה? תעקש על זה שאלוהים מבטיח לך. כך. אתה מתעקש על זה שמצב הכלכלי טוב בגלל שאתם עבדתם. לא שניצלתם את הפלסטינים 70 שנה. לא לקחתם בתים של אף אחד. לא, אני תוהה. בוא, אתם לא רוצים לדבר על ההיסטוריה, אבל אתם רוצים... אני רוצה לדבר על שואה. מי שמסוגל להביא קרונות, לא, מי שמסוגל להביא קרונות מגרמניה אחרי 80 שנה, ולהתחיל תהליך של השלמה. אני תמיד מביא את הדוגמה הזאת, מה שעשו במושבה הגרמנית בחיפה, לעומת ההרס של ואדי סאליב בחיפה. אוקיי? אני רוצה לדבר על השואה. מי שמסוגל אחרי 80 שנה להשלים ולבנות דרך חיים חדשה, עם הגרמנים, אחרי כל מה שהם עשו לו, אוקיי? הגיע הזמן שיתעורר, יגיד, אין לו ברירה, אולי עם הגרמנים יש לכם ברירה, כי אתם פה. איתנו אין לכם ברירה, אנחנו השכנים היחידים שיש לכם, לא הגרמנים. עם כל הרצון שלכם לשיר באירוויזיון. ואני אומר את זה מתוך כעס, כי די נמאס עם ה-3,000 שאני לא גירשתי אותך מפה, לא אחראי לגירוש שלך מפה,
זה חוצפה להטיל עליי את הגירוש שלך. ההורים שלי שחיים, שחיו בחיפה ויום אחד התעוררו ומצאו את עצמם מתוך 70 אלף ערבים ופלסטינים, מצאו את עצמם 2,000 ובונים את עצמם מחדש. הם מנסים כל יום להתמודד עם הטראומה שיצרתם לנו. וכן, אין לכם זכות לבוא ולגרש עם בגלל שאלוהים הבטיח לך. אתה רוצה מימוש? עכשיו תן לי, הקשבתי בנימוס, תן לי להגיד לך את האמת קצת בפרצוף, בסדר? כי נמאס היפיוף הזה, שלום, שזה, אני לא הנאצי שחיסלתי יהודים, ואין לי שום סיבה להגן על הנאצי שחיסל יהודים. חשבון שלך עם הנאצים, לחסל אותו עם הנאצים. אני לא אחראי למה שהנאצים עשו, ואני לא מוכן שאחמד אל-נג'אד ינצל אותי בשביל לספר סיפורים לעולם על זה שהוא מגן על העם הפלסטיני. הוא לא מגן על העם הפלסטיני. אין ערבי ששחר בנו במאה השנים האחרונות שהיה באמת מחויב לעניין הפלסטיני. הרצון שלנו לבנות עתיד צריך להיות מבוסס על אמת. מי שניצל את המים של העם הפלסטיני, את הבתים שלנו ביפו, וגירש אותנו ולקח את הבתים שלנו ובנה עתיד שלא ידבר על פער כלכלי. הוא יצר את הפער הכלכלי. אוקיי, אתה דור שני ושלישי של אנשים שגנבו בתים, של אנשים שגורשו מהבתים שלהם. ובואו נדבר איך בונים עתיד שמבוסס על זה שאני מוכן, אחרי כל מה שקרה לי, להכיר בצורך שלך להגדרה עצמית. אני מכיר בו. אני מכיר, אני מבין, כולל את ההיסטוריה של מה הנאצים עשו, ואני מוכן לבוא ולהגיד בו על הבסיס של האמת, שחלקה אתם יצרתם. חלקה התנועה הציונית שסחרה בכם, והביאה אתכם לפה, ועשתה אתכם, שלחה אתכם לעיירות פיתוח, לעמוד מול הפלסטינים, כדי שלא יסתננו למולדת שלהם. בואו נדבר אמת, אוקיי? המשפחה של אמא שלי מעילבון, שגורשה ללבנון, היא לא מסתננת בחזרה למולדת שלה. מי שמסתנן אחרי 3,000 שנה, שלא יקרא לעצמו עולה חדש. תפסיקו. בואו נדבר בגובה העיניים. תפסיקו עם התייפיפות. אתם, יש לכם, פיתחתם ובניתם, והמוח היהודי, השחצנות הזאת, מרגיזה. אוקיי? חלק ממה שאנחנו עברנו עד היום, והמצב שקיים בתוך העם הפלסטיני, זה גם בגלל הגניבה של המולדת שלנו, וגם בגלל החיסול המסיבי של העם שלנו. ובואו נבנה עכשיו עתיד שלא מבוסס על שקרים, אלא מבוסס על זה שאני מוכן לקבל את הצורך שלך בהגדרה עצמית, אתה תקבל את הצורך שלי בהגדרה עצמית, אני לא אדבר על זכויות, אני אדבר על הצורך. העם הפלסטיני יש לו צורך בהגדרה עצמית, כולל צורך בהגדרה עצמית מול הלבנונים והסורים והאחרים. אני לא רוצה להיות אורח לא בלבנון ולא בסוריה ולא בשום מקום אחר. הצורך בהגדרה עצמית של העם הפלסטיני כעם, לא כעם ערבי, לא בגלל, לא כאירוח בעיראק, אלא במולדת שלו. זה צורך שצריך ליישם אותו, צריך לעשות אותו. איך עושים אותו? זה לא, כל הזמן מתארים את זה, כולל חברנו במה שנקרא מחנה השלום, כ-impossible mission. לא. היו כבר דברים נוראיים שקרו באירופה, והנה אירופה בונה אירופה חדשה. עשו אחד לשני דברים נוראיים, הרבה יותר נוראיים ממה שנעשה פה ב-80 שנים האחרונות. הרבה יותר. ובכל זאת, ישבו ביחד, דיברו אחד לשני בגובה העיניים, ובנו ומנסים לבנות, לא מושלם מה שקורה. עכשיו, בדרום אפריקה, הלבנים שבדרום אפריקה, דפקו את השחורים בדרום אפריקה, והם צריכים להחזיר להם קצת מהחוב על מה שהם עשו. ואם לא החזירו, אבל לבוא ולהגיד, יש פער של 15, יש פער של 16, מישהו יצר אותו. בואו נעשה את העבודה בצורה נכונה, בתוך הבנה. אתם לא מתכוונים כיהודים ללכת לשום מקום. ואני גם לא מחפש שתלך לארצות הברית. תשאר פה. אין לי, אני לא באלעל. לא מטיס אותך. אני גם לא עושה לך סלקציה באלעל. אוקיי? רק לי נמאס שאתם עושים לי סלקציה באלעל, כאילו שזה המולדת של אבא שלכם, של אלוהים שהבטיח לכם לפני 3,000 שנה, ואני זבל שצריך לסבול את זה. אוקיי? זה לא הבעלות, אין פה בעלות שלכם על המולדת, יש פה בעלות שלי על המולדת, ואני מוכן להתפשר על הבעלות הזאת איתכם. אני מוכן.
שאלה אם אתם מוכנים לכבד את זה שאני מוכן לוותר על זכויות היסטוריות שגנבו לי אותם, לא לפני 3,000 שנה, לפני 70 שנה, ולבנות עתיד שמבוסס על זה שאנחנו באים, שמים את הדברים, אתה רוצה זכויות לשוניות? בבקשה, אני רוצה זכויות לשוניות. אתה רוצה, בוא נסתכל על חיפה, למה חיפה מטרה היום? כי יש בה איזה חיים משותפים. כי יש בה אוכלוסייה ערבית חזקה. לחיפה נכנסו 7,000 ערבים, הם בונים את העיר התחתית, הם פותחים פאבים, הם עושים חיים, בונים, באים, קונים בתים במחירים יותר גבוהים ממה שהיהודים מסוגלים לקנות, כי היהודים בורחים מחיפה לתל אביב. ואנחנו מדברים, בואו נייצר מצב שבו אנחנו כן מתמודדים עם המתנחלים, ונפסיק להגיד, מתנחלים ופלסטינים אותו דבר. לא, הם לא אותו דבר. המתנחלים הם חלק ממערך כיבוש שצריך לסיים אותו, לא רק בפתרון של שתי המדינות. והגיע הזמן שתל אביב וחיפה ונתניה וכל הערים שמדברות על צדק חברתי יתחילו לקשור בין הצדק החברתי לבין מחיר ההתנחלויות והכיבוש. זה לא רק מה שקרה, זה מה שקורה היום. היום חיפה משלמת מחיר כדי שיחזיקו את עופרה ואת ההתנחלויות. וזה שמאל. שמאל זה לא רק שתי מדינות, זה לא רק הכרה בעם הפלסטיני. וכשאנחנו מדברים על להיות חלק ממזרח תיכון חלש ובעייתי ומאוד קשה, אני מרגיש שאני כדמוקרט פלסטיני, כדמוקרט ערבי, יש לי תרומה למרחב הערבי כולו. אני רוצה שכל המרחב הערבי ישתנה לטובה. אתם רוצים רק שישראל תשתנה לטובה? ואם כבר, אז כאן הפלסטינים, כי אם יהיה רע לפלסטינים, אז יהיה לנו רע. רע בכל האזור הזה, בעולם. פליט שבורח מאפריקה לישראל, למה אתם מגרשים אותו? למה אתם מרשים שיגרשו אותו? קורבנות של גירוש. עם שהיה קורבן של גירוש. אתם באים להטיף לנו מוסר? בוא, חברים, יש משהו שקשה לי בשיח, אפילו כשאני מקשיב לו. כשפליט מאפריקה בורח לפה, מה הוא עשה לכם? איזה סיכון ביטחוני הוא עשה לכם? מה הסיכון הביטחוני שלו? מגרשים אותו, משפילים אותו, נוהגים בו בצורה שנהגו בה ביהודים, היסטורית. ואתם באים ומתייפיפים אחר כך, אנחנו ניתן לכם מדינה, שלום של שתי מדינות, הפרדה. זה לא עבד, זה לא יעבוד, בגלל שאנחנו נהיה ביפו ונהיה בחיפה, ואנחנו כל הזמן שאנחנו נפגוש אתכם באוטובוס, נזכיר לכם שאנחנו ערבים ופלסטינים, ואתם תצטרכו להשלים איתנו, לא עם הגרמנים, איתנו. אנחנו צריכים לקבל אתכם, ואתם צריכים לקבל אותנו. וזה תהליך נפשי, אני מבין את הפחד. אבל לא אני, אני צריך להיות מפוחד. אני זה שגורשתי מפה, אני זה שאין לי נשק גרעיני, אני זה שאין לי F-16, אני זה שצריך להיות מפוחד, לא אתה. אז אל תבוא לספר לי עכשיו שאתה מפוחד, אני יודע מקורות הפחד שלך, לא ממני. אני המפוחד ממך, בגלל כל הנשק שיש לך, והיכולות לדכא אותי, לרמוס אותי, ולזרוק אותי, ולהגיד, אין לך זכות אפילו כפליט, אחרי 70 שנה לחזור, אבל אתה כפליט, אחרי 3,000 שנה, יש לך זכות לחזור. די! למה יש לך זכות לחזור אחרי 3,000 שנה, ולפליט הפלסטיני אין לו זכות לחזור אחרי 20 שנה? לא רוצה תוכנית החלוקה. מה? אם אתה היית, אם מישהו היה בא וחלק לך את הבית, היית מסכים לחלק את הבית? בואו! טבעי שהפלסטינים ב-48 דחו את תוכנית, טבעי מאוד. היום אתה מוכן ללכת על פתרון של מימוש את הצורך שלך ושלי בהגדרה עצמית או לא? אתה רוצה להמשיך את המלחמה הזאת עוד דורות קדימה? עכשיו מה אני אגיד לך? זה מה שאני הבנתי ממך. אתה יושב בארצות הברית ובא להגיד לי, לפני 3,000 שנה אני מפחד. לא, אני מפחד. לך יש F-16, לי אין F-16. אני יכול להיעצר, לשבור לי את הרגל ואתה יושב בבית. אני חושב שבלי וכאן אני, לפני שאני רוצה ששקד תמשיך, אבל אולי, אני חושב שאחרי שאנחנו שומעים את ג'אפר,
אני חושב שזה צריך להיות ברור, וזה כן, קהל יהודי, וזה בכוונה בתל אביב, ואנחנו עושים גם אירועים שיש בהם קהל אחר, אבל זה בכוונה בתל אביב. אני חושב שאנחנו צריכים להבין, אנחנו היהודים, ופה אני מדבר על היהודים, על הקהל היהודי, אנחנו צריכים להבין שבלי התמודדות אמיתית עם שאלת 48, עם כך שהיה פה עם, ושהוא חלק מהמקום הזה, ושגם המקום שבו אנחנו נמצאים עכשיו, פה בסדרות רוטשילד, הוא פלסטין. הוא נקרא בעיני, הפלסטיני רואה אותו כפלסטין. הוא רואה את יפו כפלסטין, הוא רואה את חיפה כפלסטין, הוא רואה את, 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 את לוד ואת רמלה כפלסטין. ואנחנו צריכים להתמודד עם השאלה הזאת. אנחנו לא יכולים לברוח ממנה. אנחנו לא יכולים לברוח ממנו ולהגיד, אוקיי, זאת השאלה המרכזית בעיניי של ההפרדה. זאת אומרת, השאלה של ההפרדה אומרת, אוקיי, סרדטנו את הגבול של 40, של 67, מה שבצד הישראלי הוא ישראל, הוא ישראלי. אין לו עבר פלסטיני, יש לו עבר פלסטיני. נכון, אנחנו מוסיפים פה עוד משהו למשוואה, שאנחנו אומרים גם הצד הפלסטיני הוא גם ארץ ישראל. שכם היא גם ארץ ישראל בזיכרון ההיסטורי היהודי, בזיכרון הדתי, בזיכרון הקולקטיבי היהודי, הוא גם ארץ ישראל, ולכן אנחנו צריכים חושבים על דרך שבה גם יהודים ישראלים יוכלו לחיות בפלסטין, כמובן בשוויון זכויות, בלי שום זכות יתר שהיא בכלל. שום דבר במבנה ההתנחלויות לא יישאר, כלום. אבל בצורה לימודית. כלום, שום דבר כמבנה פוליטי. לא יישאר. אני שמעתי, לא מתקנים אבל באב ולא לוקחים אף אחד מהבית. לא, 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 גם במבנה הפיזי, גם במבנה הפיזי. גם במבנה הפיזי יכול להתפרק, אין שום קדושה בדבר הזה. זה תלוי בבעלי האדמות, זה תלוי בבעלי הקרקע, הם אלה שבסופו של דבר יצטרכו להחליט. השאלה היא, האם ישראלים, יהודים, יוכלו לחיות בכל מקום בארץ ישראל? זאת השאלה בעינינו. אבל אני רק רוצה להבהיר את הנקודה הזאת, אבל זה לגבי המתנחלים. אבל אני חושב שהדיבור על הציבור הישראלי הוא להגיד, כן, 40, הסיפור מתחיל ב-48, ואם אנחנו נחשוב שאיכשהו ב-48 אנחנו היהודים סידרנו את העסק, הוצאנו מכאן את הפלסטינים, ואז ה-78% של ארץ ישראל ההיסטורית, פלסטין ההיסטורית, היא שלנו, של היהודים בלבד, זה לא ילך. אבל אני רוצה שתגיד את הענייה, בכל זאת היו כמה שאלות שגם שאלו אלייך, ואת יכולה בכלל להגיד דברי סיום. איפה הוא עם ה... יצא? ישוב? עם ללכלך את הידיים בכיבוש. לא, באמת, דיברנו על האשכנזיות שלי, ואם יש משהו שככה מוטיב מאוד... אני מודה ברמה האישית, מוטיב מאוד מאוד מרכזי שמניע אותי בעשייה שלי, זה תחושת איפשהו בין אשמה לאחריות. זאת אומרת... כן, לפני שאני מדברת על העתיד שלי, אני שואלת על מה אני אחראית פה ומה אני יכולה לסדר, לסדר בלגן. וכן, אם אני אחראית וכרגע בשמי, על השם שלי, אני פשוט הבחור הזה לא פה, עושים את הפעולות האלה, אז בראש ובראשונה, כן, אני, זה לא ללכת את הידיים, זה דרך כאילו לא יפה להגיד את זה, אבל אין דבר שיכול להצדיק את זה בעיניי, וזאת חובה ראשונה במעלה להפסיק להתעסק בזה. האם התשובה היא לעשות עזה 2, להגיד אני לא מלכלכת את הידיים שלי בזה יותר, הנה יצאתי ועכשיו אני לא אחראית יותר? ממש לא. האחריות היא הרבה יותר מאשר לא להמשיך לעשות את העוול, האחריות היא גם לתקן את העוול, האחריות היא גם ל... אני רוצה שתתייחסי ל-48, אם את יכולה, כי אני חושב, אולי לא זה מה שהוא שאל, אבל זה אולי מה שאני שואל. זאת אומרת, האם היציאה מהגדה המערבית ועזה, האם בזה סגרנו את הסיפור, גמרנו את הסכסוך? זאת השאלה שאני שואל לפחות. זאת אומרת, האם אנחנו יכולים להגיד, בזה גמרנו את העסק, בלי להתייחס ל-48? לא. בשביל זה אנחנו נאבקים נגד חוק הלאום. אז אנחנו מוכנה שיבואו 2 מיליון פלסטינאים ויחזרו כפליטים?
זאת שאלה אחרת. מה שמירון שאל אותי, אם אני הבנתי נכון... הוא שאל אותך אם את מוכנה שיבואו פליטים, את מוכנה ש... לא, היא יכולה לענות מה שהיא רוצה. אני שאלתי אם... שאלתי מה שאלתי. איך אנחנו מתמודדים את זה, איך אנחנו הופכים את זה למשהו ממשי, את ההכרה הזאת שאנחנו צריכים לתקן את 48. בעיניי, חלק מהתיקון של 48 זה מה האופי של המדינה שמייצרים פה ומה ההיסטוריה. אבל הוא רוצה ששתי מיליון פלסטינאים יבואו. הוא רוצה לחזור לפה, הוא מרגיש שזה הבית שלו. הקרובים שלו, הקרובים שלו. אני חושבת שאני, מכל הבדיקות שאני מכירה, ואני אשמח ללמוד עוד אם יש עוד, לא יבואו 2 מיליון פליטים פלסטינים בשום תרחיש. אז מיליון. לא יבוא גם מיליון. אנחנו... מנהל מסע ומתן. לא, נהדר. גם שנפגשתי עם אבו מאזן, אני יודעת שאתה לא... אני מבינה שאתה לא רואה בו פרטנר, אבל כרגע זה ה... אוקיי, סליחה, לילה שחר אמר כזה דבר, מה פתאום? שלא רואים בו פרטנר, אבל כשאני נפגשתי עם אבו מאזן, הוא אמר שאפשר למצוא פתרון מוסכם לבעיית הפליטים, שמכירה בפליטות ומפצה על הפליטות ומסדירה מעמד שלא בדרך של חזרת... אחד לאחד, כל אחד שיש לו שורשים בפלסטין יחזור לפלסטין. שהוא רוצה שהפתרון יהיה מוסכם? לא, שהפליטים לא יחזרו. הוא מסכים לזה, תאמת, לא. אם אני לא אמין לו, אז מה אני אמכור? לא, אני חושב שיש דברים שגם אנחנו כפלסטינים אומרים, וה-common sense אומר, רבק, למה? כלומר, אני לפעמים אני מדבר עם יהודים ואני מקשיב, ואני מסתכל עליהם, ואני אומר, לא מאמינים לך. זה לא בגלל האימון, כי יש דברים שאנחנו מציעים בהסדר, כדי להגיע להסדר, מציעים דברים שהם common sense לא הגיוניים. אתה מציע לפליט, או מישהו שמייצג פליט פלסטיני לפני 70 שנה, אתה אומר לו, אל תחזור, אתה לא חוזר, אל תחזור, כשאתה מממש זכות לחזור אחרי 2,000 שנה. כלומר, היהודי יודע שהוא חוזר אחרי 2,000 שנה, והוא מציע לפלסטיני, והפלסטיני עוד אומר לו, כן, כן, אני לא הולך לחזור. איך הוא יאמין? אני לא חושב שהוא יאמין. יש דברים שאני מרגיש שלפעמים אנחנו משקרים, ובמקום לשקר, בוא נפתח קצת, נביא פה חזון יותר אמיץ, יותר פתוח. יש דברים, גם אם אבו מאזן יתחנן ויחתום 20,000 נייר וזה, יהודי לא ישתכנע, כי זה מנוגד ל-common sense. כל הסיפור של זכות הפליטים לחזור, תשמעו, במלחמת לבנון ב-2006, חיפה הופגזה, אני חיפאי, הופגזה. יהודים ברחו מחיפה, אני, כשיצאתי מחיפה, כשחסן נסראללה קרא לערביי חיפה לעזוב את חיפה, חזרתי לחיפה. כשאני עזבתי לכמה ימים, כשחסן נסראללה, כי קראו לנו ב-48 לעזוב לשבועיים ואנחנו נחזור. ועד עכשיו, אנשים לא חוזרים, אז הטראומה הקולקטיבית הזאת, לעזוב את חיפה, היהודי הרוסי, השליש מהחיפאים רוסים, ממוצא רוסי, לא עברו את הטראומה של 48. מי שברח מחיפה המופגזת ב-2006, היהודי התנהג אחרת ממני. יש דברים יש common sense קצת, לפעמים אנחנו משקרים, גם כפלסטינים וגם כיהודים, כדי להגיע לאיזה פתרון זמני, תקראו לו פתרון זמני. בסדר. בוא נקרא לו פתרון זמני, זה הפתרון הזמני. אבל בטווח הארוך לבוא ולהאמין, אתם בני עם שחזר אחרי 2,000 שנה, איך תאמינו שבאמת אנשים אחרי 100 שנה לא יחזרו? אבל באמת אנשים לא מאמינים, ולכן אחד הדברים שאני לפחות מאוד אוהבת בתנועה, זה שאנחנו כן מתייחסים לזכות השיבה, ואנחנו אומרים, הדבר הזה חייב לקרות. אנחנו לא יודעים מה הפרטים שלו, אבל זה חלק מההסדר הכולל, כי אנחנו רוצים לסגור את הסכסוך. אנחנו לא רוצים פתרון זמני. אנחנו לא רוצים הסכם ביניים. אנחנו לא רוצים הסדר קבע, כמו תושבות קבע. אנחנו רוצים לסגור את העסק. יש פה בין הפלסטינים בישראל, שליש מאיתנו, שליש, הם פליטים פנימיים. Internal displaced people. שליש. לא משנים שום דבר במאזן הדמוגרפי. שום דבר לא ישנה. למה לא מתחילים איתם? אם באמת יש פה ניסיון לעשות תיקון של עוול היסטורי,
אנשים שחיים ברמי והם מאקרת. למה אי אפשר לתת להם? חלק מהם אפילו חיילים הלכו נלחמו בצבא. אפשר להתחיל בפתרון, בתחושה שבאמת, בלי לעשות, כל הסיפור הזה של ההשפעה הדמוגרפית, אם הפליטים יחזרו, הוא שקר. הוא שקר, יש פה מספיק מקום לכולנו. אגב, שלא יהיה פה אשליות, אין פה שתי מדינות, יש פה מהים עד הנהר, מדינה אחת, ממשלה אחת שולטת. ויש פה כאלה שיש להם הרבה זכויות וכאלה שאין להם שום זכויות. אז הגבול הזה, הקו הירוק, הוא אשליה אופטית. בסופו של דבר, אתה רוצה, מחר יש לך פליט פה ביפו, לך דבר איתו, תפתור לו את העובדה שנשלו אותו, לא יקרה שום דבר לדמוגרפיה, אתה לא עושה את זה. טוב, לפני שאנחנו מציינים, יש אנשים שמקים עוד לשאול שאלות. אני ממש רוצה לשאול שאלה. אוקיי. אתם מדברים, קודם כל, אני ממש חושבת שאתם פשוט מקדימים את זמנכם. כי בעצם, איך שאני רואה את זה, ואתה יושב, אתה מדבר על איזשהו מודל סטייל, כן, איחוד אירופי. ואם אני מסתכלת על הסיפור של האיחוד האירופי, שהאיחוד האירופי זה מנגנון של conflict resolution 101, מה שנקרא. זה נותן מודל מאוד יפה. ואני חושבת שזה מודל שאנחנו צריכים להסתכל עליו. ואם אנחנו מסתכלים על המודל הזה, אז קודם היו גדרות, והיו שכנים, והייתה הפרדה, והייתה ריבונות. אם אנחנו מסתכלים אחורה לרוספליה, וקדימה עד ה-coal and steel, וקדימה עוד קצת לזה. ואנחנו רואים, זה מה שקרה שם. זאת אומרת, היו את הגדרות האלה, היו את ההפרדה הזאת, ואחרי הרבה מאוד שנים, של בניית אמון בין צדדים, לאט לאט נוצר היצור הזה שקוראים לו איחוד אירופי, ואפילו היום אפשר לדבר על זה, אבל אני, ואני בעד. אני חושבת שאתם מקדימים את זמנכם. אתם מגיעים לפה עם רעיון שאני לא מוצא, זאת אומרת, ולהפך, אני חושבת שאתם משלימים אחד את השני, כי שקד מגיע עם רעיון שהוא תשתית של כל דבר אחר שהגיע אחריו. זאת אומרת, אם אתם מתחילים עם שתי מדינות, יכול להיות, ובואו כולנו נקווה ונעבוד על זה, ברגע שיהיו שתי מדינות, נתחיל לעבוד על השלב הבא, על פתיחת הגדרות. אבל יש משהו ב... כאילו אתם מנסים לקפוץ שלב. אני לא יודעת, משהו בקפיצת שלב הזה נראה לי פלסטי מאוד, ואם אנחנו מסתכלים על האיחוד האירופי, אז... יכול להיות ששתי מדינות והסיום של הכיבוש זה השלב הראשון, אבל צריך... מבחינת החזון, כבר להציב חזון. אני איתך בחזון. צריך להציב חזון שהוא לא של הפרדה. החזון שיכול להיות שהשלב הראשון שלו זה באמת סיום הכיבוש, אבל החזון צריך להיות איך משלבים פה עם שבא ובונה את עצמו מחדש, אחרי 3,000 שנה, במזרח תיכון. מדהים. אני אולי והיינו במצב שיש לנו את הפריבילגיה לחזון הזה, אנחנו, מה שנקרא, הטענה שלי, א', אני חושב, אני באמת חושב שאנחנו במחנה אחד. אני כן חושב שאנחנו במחנה אחד. מה, כולנו שמאלנים? מה? כולנו שמאלנים. לא, זו הייתה מילה, אני צריך לחשוב על זה, שאמרת שצריך להפריד בין השלום לבין השמאל. זה משפט שאני צריך לחשוב עליו בבית. אני עושה שיעורי בית אחר כך. אני כן חושב שאנחנו במחנה אחד. בגדול, אבל אני חושב שכן יש משמעות אופרטיבית לחזון שאתה מציג. זאת אומרת, זה לא רק שאלה תיאורטית, אוקיי, אנחנו נעשה שתי מדינות ואז אחר כך נחשוב על שותפות. לא, אני חושב שבסיטואציה הספציפית של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, העובדה שמדברים על שני עמים שחיים בתוך אותה טריטוריה ורואים בכל הטריטוריה כארצם, מחייבת אותנו לבוא עם חזון, שברגע שיהיה חזון כזה, אני חושב שגם תהיה לו השפעה על הדרך להגיע לשם. זאת אומרת, אני לא אומר שהוא ייושם אחד לאחד. אני לא יודע, יכול להיות שזה יהיה כמו האיחוד האירופי, יכול להיות שזה יהיה כמו צפון אירלנד ואירלנד, יכול להיות שזה יהיה כמו בוסניה ויחסים הרבה יותר של שותפות, אבל עם הרבה מאוד, עם הרבה מאוד חשדנות, אני לא יודע. אבל אני חושב שכן חשוב לשים על השולחן חזון שאומר, לשם אנחנו רוצים להגיע, אני חושב שיש, יכולה להיות לזה גם השפעה,
לא רק על איך זה יגיע, אלא איך נגיע לשם. וזה, אני חושב, בסיטואציה שבו תוארה כאן, אני חושב שזה כן מהותי. לך יש שאלה? אתה אחרי 5 שנים איתנו, אתה צריך לשאול שאלה? לא, זה לא שאלה אליך, שאלה דווקא לשקד, וזה קשור נראה לי לשאלה שמחור פה שאלה עכשיו, שדיברת על שותפות, אבל אני באמת מתקשה להבין איזה סוג של שותפות מציע רעיון, כאילו מי שעומד מאחורי רעיון ההפרדה, בסדר, זאת אומרת, אפשר עם אבו מאזן לפתור את הפליטים, אפשר אולי לעשות איזה משהו, אבל בסוף יש חברוני שרוצה לבקר את המשפחה שלו ביפו, ועזתי שרוצה לבקר את המשפחה שלו בחיפה. איזה שותפות את יכולה ליצור עם האנשים האלה שאתה יודע... ישראלי שרוצה ללכת לקבר אחר. וישראלי שרוצה להתפלל במערת המכפלה, או בלא משנה איפה. ואיזה שותפות את יכולה ליצור עם האנשים האלה שאת אומרת להם, לא, אלה הגבולות, כי ניצחנו במלחמה, וזה מה שישאר, זה הגבולות. איזה שותפות, איזה סוג. אני דיברת על שותפות בתוך מדינת ישראל. אני מסכימה שגבולות, כמו שאמרתי קודם, גדרות טובות, גבולות טובים, גבולות פתוחים. אני מאוד מקווה שהגבולות יהיו כאלה. כרגע עזתי לא יכול ללכת לבקר את המשפחה שלו בחברון, וכרגע גם הביקור במערכת המכפלה גובה מחיר כבד בנושא. אז אני בטוחה שהמצב הנוכחי לא עדיף על מצב של שתי מדינות. אני מאוד מקווה ששתי המדינות לא יהיו שתי מדינות, כמו שהרבה מאוד אם אני מפנטזים. של הפרדה הרמטית, זאת אומרת, כל אחד לענייניו, הגדר היא מאוד גבוהה ואין... זה לא הימנים שמפנטזים. זה השמאלנים שמפנטזים. לא שלום עכשיו, אבל כן, חלקים. אז גם לגבי הפנטזיות, לגבי ההנחות שלך, אני חושבת שרוב אזרחי ישראל היהודים, כולל כאלה שגרים בגדה המערבית, הגם שהם רואים בדמיונם ויז'ן של ישראל, של ארץ ישראל, הם לא חייבים לגור בה פיזית בשביל לחוש את השייכות אליה. יש נכונות מאוד גבוהה בקרב מתנחלים להתפנות בהסדרים כאלה ואחרים. אני חושבת שבאותה מידה הרבה פלסטינים שנעקרו מבתיהם באיזשהו מקום, אני רואה את זה, גם אם זה לא יפה ולא צודק. מסכינים עם המציאות שנוצרה ובנו כבר את חייהם במקום אחר ולא חושים את הצורך לממש את זכות השיבה בדרך של התיישבות ומגורי קבע במקום שבו שאליו הם שייכים. אני לא בטוחה, זאת אומרת, בעיניי לשים את הדבר הזה כתנאי למימוש השייכות למולדת זה להרים מכשול איפה ש... יש המון המון מכשולים גם ככה, ואני, כמו שאולי נאמר פה, אני באמת חושבת שזה אמון שחייב להיבנות, ואז יהיה אפשר, מה שאני רואה היום זה תהליך בדיוק הפוך, זה תהליך שנצרת עילית לא יכולה לקרוא לעצמה נצרת עילית, כי אז ערבים עוד יחשבו שהם יכולים לגור שם בטעות, אז בואו נחליף שם, זאת אומרת, ואני לא חושבת שזה בא מתוך שיח ההפרדה. 25%, 25%, 30%. שקראו לה כרמל. 30%. שיקראו לה כרמאל בן. לא, מותר לקרוא לה נופיץ, נופי. וערבים גרים בכרמאל. כן. אז אני אומרת, אני... איבדתי את חוט המחשבה שלי, אבל השותפות צריכה לקרות בעיניי בין אנשים ממעמד שווה. בתוך מערכת, מעמד פוליטי שווה ובתוך מערכת פוליטית שווה ואחת. לפני שאנחנו מחפשים את השותפות עם מי שלא נכנס לאותו משחק פוליטי, זה בעיניי קודם. אבל שוב, החזון הוא חזון שאני טוב לי בתוכו. אני לא חושבת שאני יהיה לי יותר טוב כעם או כמדינה אם אני אצליח להקיף את עצמי בגדרות או לשמור על דמוגרפיה כזאת או אחרת. ממש לא. אבל אני בתוך עמי אני חיה, מה שנקרא, ואני, עוד פעם, אני רואה שכדי להפסיק לעשות עוול כאן ועכשיו, אז אני צריכה להתכתב עם משהו שקשור לתחושת הביטחון, משהו שקשור להיתכנות מיידית של תחילתה, של בניית אמון בתוך מסגרת לאומית. אגב, אני אישית לא מאוהבת ברעיון הלאום, אבל ככה העולם מאורגן היום, אז אני אומרת, מדינת הלאום. אז אני אומרת, אם ככה העולם מאורגן היום, וזה מה שאנשים
זה מה שיכול להבטיח לאנשים את, את זכויותיהם ואת, ואת החיים בכבוד ובביטחון, so be it, כאילו צריך לתת לאנשים את מדינת הלאום, ואז לחשוב איך אנחנו באמת, קונפדרציה זה שתי מדינות שהחליטו לעשות ביניהן מבנים משותפים, אבל קודם יש שם שתי מדינות, לא קודם באה קונפדרציה, זה כבר פדרציה. הסעיף הראשון שלנו זה קודם כל סיום הכיבוש ושתי מדינות. אז למה דווקא גבולות 67? למה הגבול הארביטררי הזה שהושג במלחמה? מה, סתם ציירתם את הגבול הזה גם? זה גבול שהוא קיים, זה גבול שיש לו הקשרים לא רק... יש לו היום מציאות גיאופוליטית שהוא קובע, והוא גם הגבול הכי פרגמטי, ולכן עליו נשענות תוכניות השלום, וככה צריך להיות. וכשמרון הזמין אותי לפה ואמר לי, בואי נדבר על הפרדה, בעד, נגד, שיח, כזה, אחר, אמרתי לו, תקשיב, בסוף כולנו מדברים על שתי מדינות. הם רוצים לקרוא לזה להתגרש, רוצים לקרוא לזה ארץ לכולם, רוצים לקרוא לזה שתי מדינות לשני עמים. מבחינתי כל הדיון הפנים הכנאי הזה הוא נחמד. אבל אני... אתם בשאלה מה שאת מדברים, כולם מדברים, אין איזה אפשרות למימוש הגיוני כיום שהרעיון של שתי מדינות. לא, אבל הדגש היה בעניין של החומה או של הגבולות. תסדחו לי, אני אתמצאת, כי ממש אין לי קול, שזה לא רק עניין ביטחוני, ולכן ההערה של הגדר בסופו של דבר היא עניין ביטחוני שנאמרה פה, או העניין של קודם נעשה שתי מדינות ואחר כך, או העניין של זמני וזה, הוא בעייתי, כי הגדר היא הרבה יותר משמעותית, היא בסוף סיפור לא של ביטחון, אלא של זהות. ואם אנחנו קובעים גדר, אז היא משפיעה על הזהות של שתי מדינות, בעיניי מייתרת עבור הישראלים היהודים, את השיח הכל כך חשוב של מהי זהות יהודית, ואיזה מדינה אנחנו רוצים לשים פה. וזו שאלה הרבה יותר מורכבת מביטחון, מבלי להיכנס לאלפי מחקרים שמראים שהתוואי של הגדר הוא לא תוואי ביטחוני בלבד. שזה, זה צריך להגיד את זה, כי פשוט, לא, כי נאמר פה שהמטרה של הגדר היא מטרה ביטחונית, וצריך להגיד, יש הרבה סיבות אחרות. אבל כל השיחה, ובגלל זה זה קריטי. אתה אמרת שהגדר היא... לא, אני אומרת, אבל בגלל זה זה קריטי להגיד שנכון שצריך להקשיב, אבל שאי אפשר פשוט להגיד שזה אותו דבר להתגרש או לבנות גדר או לדבר, או עם חזון אחר כך או בלי חזון אחר כך. כי זה מאוד מאוד משמעותי לאיזה שתי מדינות נוצרות בדרך. ואם אנחנו נוגעים בזה שזה עניין של זהות, אז אנחנו כבר פותחים מקום למשהו שהוא הרבה הרבה יותר מורכב, והוא הרבה יותר, הוא חייב להיות על השולחן, גם עבור השיח הפנים יהודי שאנחנו... חשוב שנעשה אותו בלי קשר ל... זאת אומרת, אחר כך לעוד למדינה פלסטינית. זה מעדיף לפשוט, לא? טוב, אני חושב ש... קודם כל, תודה לכם שבאתם. תודה לשקד, תודה לג'אפר, תודה ליעל.